נדבר היום קצת כמה נקודות הקריאה, אני חושב שכבר באיזשהו מקום דיברו איתכם קצת, אבל נעשה את זה אולי קצת בסדרה מסודרת, אני גם חייב להתאפס עם הידע שלכם בנושא הזה. לא מתחייב על החולצה. לא סביר לי, בסדר. בואי את החולצה, יאללה. טוב שאת זה אתה יכול לקחת בחזרה, תודה. ניתן, מי שרוצה ליצור איתי קשר דרך המייל, אז זה דרך המייל של העבודה. ובבחינת חומרים ניתן למצוא, שום דבר מטור, ניתן למצוא חומרים, מבחנים, שאלות, דברים נוספים, ואם נצטרך אנחנו גם, אני אוסיף לשם, בשני אתרים, אתר אחד שהוא דרך האגודה, ואתר השני, מאוד פשוט, אני מניח שתזכרו את הדבר הזה. אנחנו נקבל את הדברים האלה רישומים או חושבים שלעתי בכל כך? מה? אנחנו צריכים לרשום בכל ככה? אם אתה זוכר על הכיפה. לא, אנחנו נקבל חומר כתוב גם? את הדברים האלה בטח שלא אני אתן לכם גם חומר כתוב בין השאר. תכף נדבר על ה... אני שואל באופן כללי בקורס, אנחנו צריכים לרשום כל דבר. תכף אני אסביר את ההתנהלות הקורס, בואו רק נעשה הכרה, כי אני לא מכיר אותה אפילו. כן, גדי צוקר, נעים לי. אז כאן, יש באתר הזה, יש כל מיני דברים, בין השאר יש שם בדף ההורדות, בדף ההורדות, לקחתי נעד כשאני לא אכנס, בדף ההורדות יש שם, תתחילו לחפור, כן, הרבה מאוד מבחנים, שאלות, מאמרים על נושאים שונים, זה בסדר, זה יהיה בעצם. כך שיש כבר הרבה מה להוריד משם, בין השאר יש שם לפחות, מה שאני זוכר עכשיו, ספר אחד שאנחנו נזדקק לו, זה בנושא תקשורת. עוד סדר גודל של כחודשיים להרחתי מהיום, אז אתם יכולים להוריד אותו, בכל מה שאני כתבתי, מי שרוצה שידפיס אותו, מי שרוצה שישאיר אותו על גבי המחשב, זה בסדר, אין לי בעיה עם זה. מבחינת החומר לקורס, בנושא נהלים אני ריכזתי אוסף גדול של שאלות מהמבחנים שהיו ב-30-40 השנים האחרונות. מי שיודע לענות את כל השאלות האלה, יש לו 100 במבחן. חד וחלק. אין המצאות חדשות, נהלים שעוד מעט נתחיל לדבר עליהם, הם בעצם חוקים ותקנות שלפיהם אנחנו עובדים, ולא, אין הרבה מאוד שינויים מהשנים האחרונות, ואנחנו נעבור פה בעיקר על הדקויות שבשאלות, ויהיה לכם כאן חומר לקרוא בבית. החומר עצמו מרוכז בספר שיש עליו זכות יוצרים, ולכן אני לא אשכפל אותו, וזה הספר הזה שאני מבין שכבר הראו לכם. הספר הזה מכיל שני חלקים, החלק האחרון שלו הוא חלק הנוהל שעליו אנחנו בעצם מתחילים היום ומקווה מאוד שתוך סדר גודל של חודש אנחנו מסיימים את זה וניגשים לבחינה. החלק הראשון הוא חלק החשמל והאלקטרוניקה ששם אנחנו נשב משהו בסדר גודל, להערכתי נשב על החומר הזה כ-50 שעות, פלוס מינוס, 60 שעות, נראה את מידת הרצינות שלכם וההתקנות בחומר. ואז תעשו את החשבון, אם כל מפגש הוא בסדר גודל של 3-4 שעות, אז בעוד מספר חודשים בודדים אנחנו נוכל לגשת למבחן דרגה ד', ואני מקווה רק שמבחינת הדרגות שיש לנו לפחות היום ברגע זה, אז קיבלתם איזשהו הסבר מסוים ואתם יודעים לפחות מה אתם עושים. ומה הפריבילגיות שאתם יכולים לקבל בדרגות השונות. גם הדברים האלה לא קבועים, הם יכולים להשתנות בעתיד המאוד מאוד קרוב. בעקבות זה שביקשנו איזשהם שינויים בפריבילגיות של הדרגות, אבל ברגע שזה יקרה, אני מניח שאתם תדעו. זהו, שאלות עד לכאן. כן? אז ככה, שני דברים שאני הייתי מעוניין. הייתה החלטת ועד מלפני כ-3 שבועות שאנחנו יכולים לקבל אתכם כחברים בעמותה שלנו לשנה הזו, 2013, ללא שום עלות. דמי חבר בעמותה
בשנה רגילה זה 250 שקל נכון להיום, או אם זו משפחה, אז לא חשוב מה גודל המשפחה, זה 300 שקל. רק לידע אישי. אם אתם מעוניינים, יש לי כאן דפוסים, למלא את הפרטים בכתב מאוד מאוד קרי, ונעביר את זה דרך ועדת החברים, ותוכלו להתקבל כחברים. כחברים תהיו זכאים להשתתף בכל אירועי העמותה, בין השאר עיתון הגל שמביא שדני הביל פה יוכל לחלק לכם דוגמה של הגיליון האחרון. זה אחד לפני. לפני האחרון, כן. וזהו, פעילות יומיומית, יש לנו בפייסבוק דף, אני לא יודע אם כולם מכירים, אם לא אפשר לשלוח לכם שתהיו חברים באותו דף, יש שם פעילות. אולי אנחנו נשתמש אולי בדף הזה לצורך העברת ידיעות, מידע, שאלות שלכם ותשובות בנושא של הקורס. כי אתם לא צריכים להתבייש, מישהו יש לו איזושהי שאלה, יכול להציג אותה שם, ואני מניח שמהר מאוד הוא יקבל תשובות מהרבה מאוד חבר'ה שהם פעילים על הדף הזה. אז זה לא הדף הרשמי של האגודה. זה הרשמי של האגודה. יש רשמי לאגודה. לא, יש את האתר האגודה. לא, לא, אני מדבר בפייסבוק. אני מדבר על הרשמי של האגודה. של האגודה ושל עם רדיו. אני מדבר על מה שנקרא IARC. IARC. זה של האגודה. אוקיי. בסדר? יש את אתר האגודה, שגם שם אנחנו מכניסים מפעם פעם הודעות, אירועים וכך הלאה, מלבד הרבה מידע נוסף, שזה iarc.org. דרך אגב, כל חבר באגודה זכאי לקבל אימייל, באגודה יש לנו אימיילים, כאשר הקידומת של האימייל, עד העת, זה אות הקריאה שלו. אות הקריאה שלכם לדוגמה, מי שחבר אגודה יקבל מיידית עוד קריאה של מאזין. אולי אני אומר כמה מי הדבר הזה, אם לא קיבלתי מידע על זה קודם לכם. קיבלתי מידע? אוקיי. אז תוכלו לקבל עוד קריאה של מאזין שמתחיל עם 4x4 ואחרי זה מספר רץ, כפי שזה נהוג בכל העולם. עם כל הדברים שקשורים לדבר הזה, עוד קריאה של מאזין נשאר למיתו של דבר גם בהמשך. זאת אומרת, גם לנו שיש לנו אותות קריאה של דרגה ד', ג', ב', א', לא חשוב, יש לנו גם מאחורינו אותות קריאה של מאזין, שזה בעצם מספר הרץ של הרישום בתוך מסמכי האגודה, ומשרד התקשורת כמובן מכיר באותות האלה. אז בואו ככה, אני אחלק את הדפים האלה, להחזיר לי את העודף, ושיהיה לי לאחרים. גם בעולם יש אותות קריאה של מאזין? כל העולם. נראיתי שזה פטנט ישראלי. חס וחלילה. אין דבר כזה פטנט ישראלי. אנחנו חייבים להיות צמודים לתקנות הבינלאומיות. זה לא... לא, בנושא ההזנה, לא דובר. גם הזנה. המדינה שהייתה המפותחת בנושא הזה, זה הייתה ברית המועצות. בזמנו, כי שם כמעט כל אחד יש שם מאזין, אגב. כי בכל מבנה לי אתה לא צריך לשאול להזנה. פה אתה צריך, זאת אומרת, להחזיק ציוד ההזנה. פה אתה מחויב בגלל כל מיני הגבלות. נו. וזה אמרתי, בן אדם לא צריך... אבל ברגע שאני רוצה כמאזין, נניח אני מאזין, ואני שמעתי אותך עושה קשר איתו, מדינה א' ומדינה ב', אני נמצא במדינה ג', אני בעצם שולח לשניכם... בשביל הגלויות. גלויית QSL, ואני נורא רוצה גם לקבל מכם את ה-QSLים האלה, כי אני אוסף אותם, ויש את זה תעודות ותחרויות וכו' וכו'. אז הדברים האלה מוכרים בכל העולם, ולאו דווקא אצלנו. אוקיי. אז זה דבר אחד. תוכלו אחר כך למלא את הדברים האלה, להחזיר לי את זה, ואנחנו זקוקים גם לתמונות, כי חברי האגודה גם מקבלים איזשהו כרטיס, כמו כרטיס אשראי, שהם חברים באגודה. עם אשראי או בלי אשראי? מה? עם אשראי או בלי אשראי? אשראי של שמיעה. נדבר על זה אחר כך, כן. אוקיי, אז זה דבר אחד. דבר שני, אני מחלק לכם כאן איזושהי חוברת. כן, בבקשה. אני מחלק לכם כאן חוברת שאלות שעליה אנחנו נעבוד בתקופה הקרובה. גם כאן, אני מבקש כל אחד שיקח לעצמו חוברת דקה כזאת ויחזיר לי את העודף. יש הבדל בין הספרים או שזה הקטן והגדול? כן. מאיפה יש לך את הגדול? אין. אני אחד היחידים שיש לו את הספר הגדול.
לא, אין לי את הגדול, אני שואל אם יש הבדל. כן, הספר הגדול, תראי, כשאנחנו כותבים ספרים באוניברסיטה הפתוחה, הספר של האוניברסיטה הפתוחה שמתח, אם אתה שם לב, אנחנו ברוב מקרים מוציאים את הספר הראשון כספר ניסוי, מריצים אותו על סטודנטים, רואים מה התקלות שלו, איזה שגיאות יש לו, ואנחנו עושים לזה איזשהם תיקונים. זאת אומרת, מה שנמכר זה הקטן יותר. נכון להיום, כן, הקורסים הראשונים הוא עברו על ידי הספר הגדול. טוב, רבותיי, שאלות לפני שאנחנו מתחילים. יש חברות. יש פה. עושה לך עוד? עשיתי כך הרבה. תחזירו לי רק עודפים. לא. עוד מישהו חסר? טוב, סליחה. פעם שעברה דיברו על התארגנות לבניית הספר בסוכן מרוכב. נשאר על שולחן מהחוברות. באינטרנט, נכנס לבוקמי. כולל מה? טוב, בנושא הספרים, רבותיי, מה שאתם מתארגנים לבד, מי שמתארגן, מארגן את זה עבור כולם. אני יודע שכשרוכשים את זה בכמויות, מעל, לא יודע, זה סכום של כמה מאות שקלים, מקבלים גם איזו הנחה של איזה 20%. כמובן, הכל נעשה דרך המחשב, מקבלים את החבילה הביתה, ולא צריך להגיע כאן לחנות הספרים. טוב, שאלות נוספות? אם לא, אנחנו מתחילים. אוקיי, תראו, מה שאתם עוסקים ביד, כפי שאמרתי, זה חוברת שמכינה בעיקר שאלות. השאלות מורכזות לפי נושאים. זאת אומרת, תסתכלו למשל, יש שאלות שמתחילות עם המספר 100, 101, 102, וכך הלאה. יש שאלות שמתחילות עם 200, 201, 202, 300, כל... קבוצה כזו זה בעצם נושא. אז בניתי את זה בצורה כזו כדי שאם מחר יהיה לי שאלות נוספות שאני אוכל לרכז אותן תחת הנושא ואני לא צריך למספר את הכל מחדש. בסדר? אז כל נושא, אתם רואים, עומד בפני עצמו. שני העמודים הראשונים עוסקים בתמצות של מספר נושאים. למשל, הנושא הראשון זה נועל הקמת הקשר. אחרי הדף הפתיחה, כן? הוראות מאוד מאוד בסיסיות. אני אנסה אחר כך להסביר כמה מההוראות האלה. הוראות יסודיות לגבי קשר חובבים, נוהלי בטיחות וכו' וכו'. העמוד השלישי, יש לי רק הערה אחת קטנה. יש כאן טבלה. הטבלה הזו מציינת את התדרים וההספקים עשינו לפני כשנה עם משרד התקשורת שינוי בטבלה הזו ובפריבילגיות, כך שהטבלה הזו לא מעודכנת. היא לא מעודכנת ויש להוריד טבלה מעודכנת באתר של משרד התקשורת. אולי יש הזדמנות, אני אוריד טבלה כזו, אני אשכפל לכולם שיהיה לכם את הטבלה המעודכנת יותר. זה הטבלה שבאה ברישיון? הטבלה הזו נמצאת ברישיון, הרישיונות שנמצאים אצלנו היום הם לא מעודכנים עדיין. קיבלנו במייל דוגמה של רישיון. כן, אבל זה רישיון שלי מלפני 8 שנים. לא, אז אתה גם יכול להוריד את הרישיון שלי מלפני 2-3 מאתר אצלי. אבל אני עוד פעם אומר, זה לא מעודכן. גם בדפים שקיבלנו במשרד תקשורת מלפני שנה, הם עדיין לא עדכנו. זה עדכון ממש בשנה האחרונה. אוקיי, מה יש לנו אחרי זה? אחרי זה אנחנו מתחילים ישירות. באותו תקריאה. אז בואו רק ככה נדפדף מהר בעמוד הראשון, ואני ארצה כאן... כן. המבחנים נשארים במתכונת החדשה של שאלות אמריקאיות? אני לא רוצה להתחייב. אני לא רוצה להתחייב. הדברים לדעתי עדיין לא חתומים וסגורים, כך שבאמת לאחרונה היו מבחנים אמריקאים. אבל מפני שהדברים לא כתובים, אז אני לא רוצה להתחייב בדבר הזה. אני מקווה שאחרי שנקבע את התאריך,
דרך אגב, מבחנים אמריקאים הם מבחנים הרבה יותר קשים ממבחנים פתוחים. זה מסכים. כי מבחן אמריקאי אתה או יודע או לא יודע. אם יש כאן כאלה שהם לא שולטים שליטה מוחלטת בעברית, אז אי הידיעה או ו' החיבור יכול להכשיל אותם בשאלה. ובעינוען זו בשאלה פתוחה, כשאתה כותב, אפשר לומר, אוקיי, לא קיבלת את כל ה-10 נקודות, ניתן לך 7 נקודות. מבחן אמריקאי זה או כן או לא. בבדיקה אני מתכוון. אבל, עוד פעם, תלוי במשרד התקשורת ולא בנו, ובקשר שלנו למשרד התקשורת. טוב, נועל הקמת הקשר. אחד הדברים החשובים כאן זה להאזין לפני שהם משדרים. לא אחת אנחנו שומעים אנשים שהם משדרים ומפריעים לאחרים. אז כמובן, עליתם לתדר מסוים. זה כמו שמעתי את החבר'ה הצעירים שם למעלה לפני כמה דקות, אז שמאי, שהוא איננו, יצא מפה, שהוא אחראי פה על המועדון, אז הוא אומר, מצאנו איזשהו תדר מאוד מאוד יפה והוא ריק. כן, מצאו איזשהו תדר 7.1, 7.100, כן? לא משנה ששם הרעש היה מחריד, אבל... אבל יש להאזין ולראות שלא מפריעים שם לאחרים. יש להאזין מספר דקות, אנחנו נדבר על זה לא עכשיו, אלא רק יותר מאוחר, כי יכול להיות שאותו תדר מאוד מאוד פעיל, ואנחנו לא שומעים ברגע זה פעילות. בהמשך נבין מדוע. יכול להיות שברגע זה מדבר איזשהו חובב, בואו ניקח לא רחוק מפה, מנתניה, לך כמה? 20-30 קילומטר? מדבר עם איזה חובב אמריקאי, אבל ברגע זה הנתניאתי מדבר ואנחנו לא שומעים אותו. אבל אם אנחנו נאזין עוד דקה, שתיים, שלוש, אנחנו פתאום נשמע באיכות מעולה את האמריקאים. דווקא את הרחוק אנחנו נשמע טוב. לכן, עניתם על התדר, תמתינו כמה שניות לראות האם יש תגובה גם מצד השני, אנחנו נראה מה זה בדיוק עסקים, איך הגלים מתנהגים ולמה זה קורה. סעיף 6 הוא סעיף קצת ישן, אבל הוא קיים עדיין בנהלים. בתחילת שידור ולאחר כל שינוי בתדר, יש למדוד את התדר. היום כל המכשירים, רוב המכשירים הם מכשירים דיגיטליים. זאת אומרת, אתה רואה מיד את התצוגה, איפה אתה נמצא. כן? מה זה תדר בדיוק, אנחנו נדבר בהמשך. בעבר זה לא היה כך. אתה לא ידעת בדיוק איפה אתה משדר, והיה אילוץ ממשרד תקשורת שכל כך רדיו יחזיק בתחנה מד תדר, מכשיר אחר נוסף שאומר לך מהו תדר השידור שלך, כדי שלא יקרה ואנחנו נצא מהתחום שהוקצה לחובבי הרדיו. כן? אז זהו שהוא סעיף ישן, דיברתי עם מי שאחראי נושא במשרד תקשורת, ממש לפני שבועיים, משהו כזה, כשהיו המבחנים האחרונים, זה היה לפני שבועיים בערך, נכון? עם שאול כץ, ואמרתי לו שהסעיף הזה כבר אפשר למחוק אותו, כי מעשית כמעט לרובנו, כן? מי שלא חסיד, המכשירים המאוד מאוד ישנים, ויש גם כאלה, אז המד תדר הוא חלק מתוך מכשירי השידור. סעיף 7 עוסק בהפרעות ממפתח מורס. מפתח מורס זה, אני מניח כולכם ראיתם בסרטים, אם לא, אני בפעם הבאה, כן? איזשהו מפתח לא ידני. יש למטה. יש למטה, אוקיי. הבעיה במפתחות המורס, שזה בסך הכל מתג, מפסק. המפסקים מתלכלכים. וכשהמפסקים מתלכלכים, ויש גם תופעות אלקטרוניות נוספות סביב, זה גורם לאיזשהם צרצורים, ובמקום לשמוע צליל יפה בצד הקולט, שומעים כל מיני תוספות של צלילים לא רצויים ולא נעימים. תכף אנחנו נגדיר את זה במה שנקרא RST, איך הם מגדירים את הדבר הזה. אז אם אומרים לכם, תשמעו, יש לכם איזשהם הפרעות, קליקים במפתח המורס, יש לטפל בדבר הזה, לנקות אותו, וכך הלאה, וזו הכוונה לסעיף הזה, לסעיף 6. סעיף 8 הוא סעיף חשוב. יש לוודא שהדוות, תכף נגיד את המילה דוות, מה זה? המתח הישר לא תעלה על 5%. הדוות, מי שלא יודע, מכיר את זה בעברית, מלבד זה שם של בחורות בחלק גדול מהמקרים. מה זה גל? זה החלק העליון של הגל, כן. רוב המכשירים שלנו עובדים על איזשהו מטר די סטנדרטי של 13.8 וולט. ה-13.8, גם מה זה וולט אנחנו נדבר על זה בהמשך, אנחנו נגדיר, אז לא,
לא להיבהל מזה, אף פי שאני מניח שרובכם שמעתם את המושג הזה. כן. הציר שלנו בבית עובד על מתחים של 230 וולט או 380 וולט. אז מכשיר שלנו, מכשיר הקשר שלנו עובדים על המתח הזה. אלא מה? המתח הזה צריך להישאר קבוע לאורך זמן. זאת אומרת, אם אני אסתכל על איזשהו גרף, אני מניח שכולם את המינימום של גרפים יודעים, ואם לא, אז תגידו לי, אני אסביר גם מה זה גרף. וזהו ציר הזמן. זאת אומרת, פה יש לנו את הזמן בשניות. נניח פה זה 0 שניות, פה זה אחרי 10, פה אחרי 20 שניות, פה אחרי 30 שניות. אני הייתי נורא רוצה שהמתח, כן, מתח, מסומן באות V, יש גם אותיות נוספות, כן? וזה זמן באות T. אז הייתי רוצה שהמתח יישאר כל הזמן אותם 13.8 וולט. אלא, אין דבר כזה שהמתח יישאר קבוע. אנחנו נדבר בהמשך כשנגיע לאלקטרוניקה, מדוע זה לא יכול להיות. זאת אומרת, גם שתקנה את המכשיר הכי טוב, זה לא יקרה. אז מה שקורה בעצם, יש לנו פה איזשהם אדוות, איזשהם גלים, כמו שהוא אמר, או ריפל פלאס, ולפי מה שנמצא אצלנו בתקנות, אסור שהאדווה הזו באחוזים לא תעלה ל5%. להגיד לכם את האמת, היום הציוד שלנו הרבה יותר טוב. התקנות האלה תוקנו לפני כ-50 שנה, אז באמת היו אדוות כאלה של 5%, היום אנחנו עובדים באדוות הרבה הרבה יותר קטנות, אבל יש אדוות. לדוגמה, אתה לוקח מכשיר כזה, אתה שם אותו ברכב, והמתח שברכב הוא מאוד לא קבוע. בתנאה, המתח, שדאגב, שם הוא צריך להיות בסביבות ה-12 וולט. המצבר הוא מצבר של 12. אבל במצבר טוב, נניח ויש לו מצבר טוב, התנאה הוא יכול לרדת גם ל-10.5. אחרי שהתנעת את הרכב, המתח 14. עולה עד ל-13.8, לכן מפה באה 13.8, אנשים ברוב מכם מדברים על 14. זה קרוב, אוקיי, זה בסדר, גם 14 זה בסדר. אבל מה קורה? המתח לא נשאר שם קבוע, הוא תלוי בכל מיני גורמים, בעיקר במערכת הייצוב של המתח שיש לנו ברכב. כי הוא תלוי במהירות המנוע, במהירות הגנרטור שיש לנו ברכב, בכמות הזרם שאתה צורך מהגנרטור בזמן של הנסיעה, כן? אתה הדלקת אורות קדמיים, לא הדלקת אורות קדמיים, זאת אומרת כל הדברים, הסגן פתאום נכנס לעבודה ומתנתק כמה שניות אחרי זה. למכשיר אין מערכת ייצוב... אז אמרתי, זה תלוי באיכות מערכת הייצוב של האוטו. לא, לא של האוטו, של המכשיר קשר. למכשיר קשר... אתה יודע איך אומרים, או שכן או שלא, משהו בטוח אולי. אני מדבר באופן כללי, כי אני לא יודע מה מכשיר הקשר שלך. בסדר? כדי שהמכשיר הקשר שלך יהיה מיוצב, גם על זה נדבר בהמשך, הוא חייב לעבוד במתח שהוא נמוך לפחות בשלושה וולט מהמתח המקסימלי. לא, הנומינלי שלו. הנומינלי זה מה שרשום עליו. זאת אומרת, אם רשום לך מתח של 13.8 על המדבקה של המכשיר או על המפרט שלו, זה אומר שמעשית הוא תוכנן לכ-10 וולט. אתה מבין? אז לפעמים חלק מהיחידות הרגישות באמת יש להם מייצבים פנימיים, אבל היחידות הלא רגישות, כמו יחידות ההספק וכך הלאה, עובדות ישירות על המתח שהוא מקבל, והאדווה אסור שהיא תעלה, עוד מעט לתקנות, כן? אין מייצב חיצוניים? מה אין? אין מייצב חיצוניים? ברכב יש את המייצב של הרכב. לא, אתה מוסיף כמובן. לא, לא. ציוד קשר באוטו. לא. סתם איזה בדרך חופסה. ואז יהיה לזה מפל מתח של כ-3 וולט. אין ספק. ואז זה לא טוב. המכשיר לא תוכנן לעבוד על 10 וולט. איך אתה בודק כזה דבר בזמן עבודה? את ה5% האלה? זה מאוד פשוט לבדוק, אתה נורא רוצה, אתה מחבר שם אוסילוסקופ, איזשהו מכשיר מדידה ש... לא, במעשי, כשמישהו בא וכתב את זה, מה הוא חשב? שבן אדם ישים אוסילוסקופ שקבוע על ה... לא, לא, לא. אתה צריך פשוט לבדוק שהספקי כוח שלך, מקורות מתח שלך, עומדים במפרט של המכשיר. זאת אומרת, אם תיקח מפרט של מכשיר, אתה תראה שהוא מיועד. וכדי שתתחילו לחפש כבר מכשירים סתם באינטרנט, לחפש מפרטים, אתה תראה כתוב שהוא מיועד ל-13.8, פלוס מינוס 10% נאמר. אתה מבין? זאת אומרת, הוא צריך לקבל את המתח הזה כמתח ישר. אין לב תהיה הדבר, הדבר אסור שהיא תעלה. מכשירי קשר לא מגיעים עם ספק מובנה כבר ל-220? לא, אתה יכול לתקור שספק של החברה עצמה, אתה יכול לבנות ספק, אתה יכול... המכשירי קשר מגיעים עם כניסות DC. מה שהדגמנו פה, מה שהדגמנו פה בשבוע שעבר, ספק כוח ורדיו נפעל. כן, ישנם מכשירים שיש להם ספק מובנה.
מכשירים מאוד כבדים, כמובן המחיר הוא בהתאם, יש כאלה, יש כאלה. אבל הרוב באים ללא ספק, כי אלה שעובדים בספק אז עובדים על 220 וולט, על 230 וולט. ורובנו רוצים שנוכל לקחת את המכשיר, היום מכשירים לא גדולים, שנוכל גם להפעיל אותו ברכב, בימי שדה כמו שאנחנו מפעילים. לא, אני לא מדבר על, הבנתי אותך, זאת אומרת, אתה... גם למעלה, גם למטה בתחנה? כן, כן. עם ספק הנפרד? כן, כן. שלושה ספקים. מה? שלושה ספקים. ואני... בסדר, אנחנו מכשירים כמה מכשירים אצלי בתחנה. כן, הבנתי. בסדר? אז ברוב המקרים זה בנוי בצורה כזאת. זה גם מוזיל באופן משמעותי את מחיר המכשיר. לספק זה חום, זה לא רק ציור. זה משקל מאוד כבד, זה גם אריזה יותר מסיבית. וצריך להברר אותו. נכון, נכון. כן, מאוד מאוד, כן. אז זה הכוונה סעיף 8, הנושא של עדוות המתח הישר. לך אגב, כשהעדווה הזו קיימת, היא גורמת לנו עוד פעם בעיות בשידור, אולי גם בקליטה, ששומעים עוד איזשהו צליל, כן, עוד איזשהו תדר, כן, אני אנסה להימנע ברגע זה מהמילה תדר, כי נגדיר את זה מאוחר יותר, איזשהו ציל נלווה, שהוא כמובן רעש, הוא לא נעים לאוזן, איזשהו טרטור, שנובע בגלל העדווה הזו. לכן קיים בעצם, קיים את ההערה הזו. נעבור לחלק השני, הוראות יסודיות לגבי קשר חובבים. התקשורת תעשה רק עם תחנות חובבים. זאת אומרת, אסור לנו לדבר עם שום תחנה אחרת, שהיא לא תחנת חובבים, ואנחנו נראה עוד מעט איך אנחנו מזהים שהתחנה היא תחנת חובבים, וכל תחנה, גם כשהיא לא חובבים וגם כשהיא כן חובבים, יש עוד קריאה, ולפי אותה קריאה, אנחנו נוכל לזהות את התחנה לא רק מאיזה מדינה היא, אלא גם אם זו תחנה של חובבי רדיו. אז נתקן את זה לעוד כמה דקות. ב' 2. הקשר ינוהל בשפה גלויה. ללא קודים וללא כל מיני דברים אחרים. אני יכול לספר לכם על אירוע שהיה לפני כמה עשרות שנים, זה היה אירוע מאוד מעניין. ביום שבת בבוקר, שני חובבים תל אביבים עולים על האוויר, אחד מהם זה היה בייקס 4 GT, טוביה. חבר טוב, כן, מישהו שואל אותו, תגיד לי, קיבלת את הסנדוויץ' המסריח? ומשרד תקשורת מאזינים, הוא כמובן אומר, לא קיבלתי, מדובר על תקופה שכל דבר כזה היה נחשב כחשוד, קיבל מיד הודעה לבוא זומן למשרד תקשורת לחקירה, סנדוויץ' מסריח, שולחים אותו בדואר, מה פתאום, זה לא הגיוני, זה כנראה שאיזשהו קוד. הסיפור היה שבאמת שלחו לו, אחד החובבים רצה להתנקם בו על משהו שהוא עשה לו, והוא לקח סנדוויץ' ושלח לו בדואר. הכוונה היא שכזה יגיע אליו, הסנדוויץ' הזה יהיה מסריח. אז זאת אומרת, משרד התקשורת בזמנו עקבו אחרי הדברים האלה, היום הם עוקבים פחות, אבל מי שעוקב אחרי הדברים האלה, הם חובבי הרדיו עצמם. עד כדי כך ש... כשמישהו במשרד התקשורת היה מוכן לשבת ולהאזין? יש לנו תחנת האזנה. ובזמנים לחוצים מלחמות וכך הלאה, אז הם אפילו מבקשים מאיתנו שאנחנו נעבור ונאזין. זה מה שאני אומר, אבל הם בשביל המשכורת שמקבלים, הם לא ילכו לשבת שם, להאזין. בואו לא נדבר על זה, רק לידתך, חלק מהם עובדים עד השעות הקטנות של הלילה, לא 8 שעות ולא 10 שעות ביום, אלא הרבה יותר. ואנחנו מקבלים מהם טלפונים, זאת אומרת, הם מתחילים לעבוד איתנו עם החובבים משהו בסביבות 7, 8, 9, 10 בלילה, עד כדי כך. אז תתפלא, כן. אוקיי, סעיף 3, גם תקראו את זה אחר כך בספר, אין להשתמש בניבול פה וכל מיני דברים אחרים. בסעיף 4 היום, ממש מתאים, כן, לא לדבר לעניינים פוליטיים. עניינים פוליטיים תמיד מכניסים אותנו או בגננה או להתקפה, כן? ורק כחובבי רדיו מעדיפים לנהל קשר רגוע, אז זה הדבר הזה מבחינת פוליטיקה, דת כמובן, אותו סיפור. אין שידורים לציבור. זאת אומרת, חובב רדיו לא גל א', לא גל ב', והוא לא יכול לנהל תחנת מוזיקה. זה לא הרישיון, הרישיון הזה לא מאפשר לנו את הדברים האלה. מה עוד מעניין פה? 6. אני רוצה להסביר פה מה זה 6. סעיף 6 אומר, מותר להעביר הודעות צד שלישי בהתאם למגבלות הרישיון. מה זה הודעות צד שלישי? הודעת צד שלישי זה מישהו שהוא לא חובב רדיו. זאת אומרת, אני מדבר איתו, שנינו חובבי רדיו, לא חשוב איפה הוא נמצא בעולם,
ובא הבחור הצעיר הזה ורוצה שהוא יעביר את איזושהי הודעה, יחבר אותו לאיזה בן משפחה שגר לידו וכך הלאה. דרגה א', הדרגה הגבוהה ביותר מאפשרת לעשות את הדבר הזה, וכל חובב רדיו, אני בדרגה א', לדוגמה, יכול לבוא אליי ואני יכול להעביר את המידע מכאן לכל מקום בעולם. יש לי חבר טוב בוונצואלה, יהודי, כן? שהייתה תקופה מאוד ארוכה שהמשפחה שלו הייתה מגיעה אליי הביתה בימי שישי בלילה, והיו מפעילים את התחנה שלי. זאת אומרת, אני הייתי מתחיל את הקשר, כי אני חובב רדיו, כן? מתחיל את הקשר, מעביר להם את המיקרופון, הם מסיימים לדבר, אני הייתי לוקח את המיקרופון מחדש, עובר, מעביר את המיקרופון לצד השני, והחובב בצד השני היה מדבר איתם, זה היה נורא טוב יפה, עד שאשתי תפסה עצבים, מה זה כל יום שישי בלילה, בשעה 2-3 לפנות בוקר, הם מגיעים אליהם. בשעה 2 לפנות בוקר, כי הם צועלה, אז הם בסך הכל חוזרים לעבודה. בעדינות הסברת את הדבר הזה, ואז הוא שלח לי פון פייג'. פון פייג' זה מגשר טלפון, שבו לפי תנאי הרישיון שלנו, מותר לנו לחבר את מכשירי הקשר שלנו, למשדרים את המקלטים, לקווי הטלפון, דרך איזשהו מכשיר קטן, זול, הוא לא מדבר יקר, ולהעביר דרך הטלפון שיחות שאנחנו עושים דרך התדרים שלנו. כשבצד השני, במקרה הזה, יושבת המשפחה, או יותר נכון, אני מעיר אותם ברוב המקרים, ב-2-3 לפנות בוקר מעיר אותם, אומר, משה מבנצואל נמצא על הקו, רוצים לדבר איתו? אני מדבר תקופות ששיחה לדרום אמריקה הייתה מאוד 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 יקרה, דרך אגב, או שהיו צריכים גם להזמין אותם מראש. כן. ואז הם היו יושבים, מדברים שם איזה חצי שעה, שעה, ו... לא, תפסיקו להיות בביקורים בשעות הבוקר המוקדמות. אז... זה הכוונה לצד שלישי. צד שלישי זה מישהו שהוא לא חובב רדיו, שמגיע לכם לתחנה ואתם עוזרים לו, שימו לב, אתם לא נותנים לו את התחנה לשדר, כי הוא לא יודע, אתם עוזרים לו, זאת אומרת, אתם מתחילים את הקשר, מסיימים את הקשר, באמצע הוא יכול לדבר. עוד פעם, הדבר הזה תלוי בתנאי הרישיון, בדרגה שיש לכם, היא מותרת, התנאי הזה מותר לדרגה א' בלבד, נכון להיום. הדבר אני אומר נכון להיום, כי הדברים אולי השתנו בעתיד. לטובה או לרעה? רק לטובה. לטובה באופן קיצוני, כן. סעיף 7 כבר ירד גם מבחינת העדיפות שלו. אנחנו היינו מזיקים תרופות שחבר'ה בעולם, בכל מיני מקומות בעולם, אי אפשר היה להשיג איזושהי תרופה כזו או אחרת בזמנו. אז היו מבקשים מאיתנו, וברוב המקרים גם אלעל היה מצטרף למבצעים שלנו, והיו הרבה כאלה. מי? אלעל. היינו משיגים את התרופה, אלעל היו מטיסים את זה במטוס הראשון שיוצא לאותו מקום, ככה לא דואר ולא... התרופה הייתה מגיעה תוך שעות בודדות, וזה היה דופק ממש כמו שצריך. אז לכן קיים פה הסעיף הזה. זה אינטרנט. היום זה השתנה, כן. זה לא כל כך פשוט, כי יש תרופות שאסורות במדינות שונות. עוד פעם, אני יכול לספר לך סיפור. כן, אבל כשאתה רוצה להוציא שאילתה לעולם איפה יש, אז האינטרנט עובד יותר טוב בקטע הזה. כן, אבל שאילתה בעולם, או שתקבל תשובה או שלא, כשאתה מדבר עם חובב שאתה מכיר אותו, אז אחר, אני אתן לך סיפור, יש לנו הרבה סיפורים, כן? חובב התקשר אליי, בעצם אותו חובב שדיברתי קודם, וצלע שהיינו מדברים פעם עד פעמיים בשבוע, באופן רציף השני. והוא רצה איזושהי תרופה לאימא שלו, תרופה משכחת כאבים כנגד סרטן. היא הייתה בארצות הברית, ובארצות הברית באותה תקופה התרופה הזו הייתה אסורה, כי היא הייתה עשויה מסמים, מסמים מאוד מאוד קשים. הוא ביקש ממני לברר אם ניתן להשיג את התרופה, בתור התחנה, אם ניתן להשיג אותה כאן בארץ. פניתי, למי אתה פונה דבר ראשון? לרוקח צריך, אתה יורד בבוקר, שואל את הרוקח שלך. הוא אומר לי, תשמע, אנחנו יודעים שזו תרופה ניסיונית, ובסך הכל איזה בית חולים אחד או שניים, התרופות האלה קיימות, בטח לא תוכל להשיג אותן. ברגע ששמעת הדבר הזה, כבר יש לנו די הרבה קשרים. פניתי גם לרופא שעובד בשיבא, וגם לרוקח הראשי של צה"ל, שני חברים טובים שלי. שאלתי אותם, אמרו לנו, נכון, התרופה נמצאת פה, אי אפשר להוציא אותה מהארץ. גם תשובה כתשובה. אני חושב שתוך יום-יומיים הוא קיבל תשובה שמארצי לא יכול לקבל את התרופה. היום כמובן הדברים
נעשים ביתר קלות. רק צריך לדעת לאיפה לפנות, כן? כי אתה רוצה תרופה, למי אתה פונה? אוקיי, אז זה ביחס לסעיפים האלו. נעלי בטיחות. טוב, נעלי בטיחות אנחנו נדבר בהמשך, כי כאן כל הנושא של גידור והרקה וכך הלאה, אנחנו נפרט את זה מאוד. המושג משושה בסעיף 2, משושה בעברית זה אנטנה. זאת אומרת, שמעתם בטח את המושג אנטנה, בעברית אנחנו קוראים לזה משושה. בסדר? בכל מיני מקומות תמצאו משושות, אז זה אנטנות. משושה, כן. זה, אני חושב שזה מונח שהגיע מהצבא משנות ה-50 וכך הלאה. כי זה משוש, כן? כן, אוקיי. הדברים אחרים אנחנו נדבר על זה בהמשך. טוב, בואו ניגש לדיווח ה-RST שנמצא בעמוד אחרי זה. מאוד מעניין את החובבים, איך הם נשמעים וגם איך הם שומעים את התחנה ממול, ולכן גם הוקם עתת תחביב כזה, כן, הפלח הזה בתחביב שנקרא חובב מאזין. אנחנו אוהבים מאוד לעזר בהם, כי מה שעושה חובב מאזין הוא בעצם שומע את התחנות, יש לו רק מקלט, אסור לו לשדר הרי, והוא שומע את הקשר של תחנה א' מתקשרת לתחנה ב', וכמובן ב' מתקשרת א', והנה חובב מאזין נמצא פה. מה הוא רושם לעצמו ביומן התחנה, ונדבר בהמשך מה זה יומן התחנה? הוא רושם לעצמו בדפים אצלו, במחשב שלו וכך הלאה, שהוא שמע את תחנה א' מדבר עם ב', וב' מדבר עם א' כמובן, הוא רושם את הפרטים של התחנה שהוא שומע, זאת אומרת, המיקום של המדינה, וכמובן את עוצמות הקליטה, איך הוא שמע את התחנה הזו. וכנ"ל, תחנה ב'. בסוף הקשר הזה שהוא שומע, הוא לוקח כרטיסים שנקראים כרטיסי QSL, נביא פעם הבאה אולי כרטיסים כאלה. אייטם כאלה, אוקיי? בלויות כאלה. ואז הוא פשוט שולח את הכרטיסים האלו לשני החובבים, וברוב המקרים החובבים גם מחזירים לו כרטיס של התחנה עם תודה רבה על שהידעת אותנו על איכות הקליטה והשידור שקלטת במדינה השלישית שבה אתה נמצא. כי כמובן חובב א' יודע בדיוק איך שהוא נשמע על איך חובב ב', כי הוא קיבל ממנו את הדוח, דוח קליטה. אבל באותו זמן הוא גם שומע פתאום איזו מדינה אחרת שיכולה להיות בקצה העולם ששמע והזין לנו. אז אנחנו צריכים לדווח. איך אנחנו מדווחים? שיטת הדיווח שלנו זה 2-3 מספרים, ובאופן כלל אנחנו קוראים לזה בשם RST. יש לזה קשר ל... למה? לקוד הפאזות? למה? לא. RST פאזות. פאזות, RST זה שמות של שלושת הפאזות. אני הדבר הראשון ראיתי את זה, אמרתי, רגע, מה זה? ממש לא, אוקיי. מה זה RST? ואני אמרתי, שניים, שלושה מספרים, כן? כאשר RS מיועדים עבור שידור דיבור, זה מיועד לדיבור בלבד, והתוספת של T זה עבור מורס. זאת אומרת, עבור מורס אנחנו משדרים את שלושת המספרים, אחרי RS ו-T יופיעו שלושה מספרים, ועבור דיבור רק שני מספרים. מה אומרים הדברים האלה? ה-R, readability, זה מובנות. זאת אומרת, עד כמה אתה מבין את הצד השני. לא מבחינה זה שאתה מבין את השפה שלו, כן? אלא מבחינת הצליל שאתה מקבל ואתה שומע, איך אתה מבין את זה? אתה קובע את המספרים האלה בין המינימום למקסימום, תכף אנחנו נראה, כרצונך. זאת אומרת, אתה מעריך, זה הערכה, זה לא מעבר לזה. אתה מעריך האם אתה שומע אותו טוב מאוד, מה זאת אומרת, שומע טוב, אתה מבין את כל המשפטים שהוא אומר. או לצערך, הוא נשמע כל כך גרוע שאתה מבין 3/4 מהמשפטים, או פחות מזה. זאת אומרת, זה הערכה, הערכה שלך לפי האוזן ולא מעבר לזה. ה-S זה עוצמה, עוצמת הקליטה. עוצמת הקליטה נמדדת במכשירי הקליטה שלנו במקליטים, על ידי מודד. יש לנו מודדים שמקוילים ביחידות של S, S unit, ואתה בעצם נותן את הרמה הזו של
עוצמת קליטה לפי המודל. קלטת בעוצמה 5, קלטת בעוצמה 9, תכף אנחנו נדבר על דברים האלה מבחינת המספרים. את זה מה שאתה מעביר לו, זה נורא פשוט. T קיים רק עבור מורס, וזה בעצם הצליל, זה הטון של הצליל. זאת אומרת, אם הצליל נשמע לך יפה לאוזן, הצפצופים, כן, אוזן מצפצופים כאלה, אז אתה נותן לו איכות גבוהה. אם הצליל נשמע כזה צולע ולא מעניין, ככה, אז אתה נותן לו איזשהם ערכים יותר קטנים. הגרף הקטן הזה למטה בעמוד הזה מראה לכם את הערכים של ה-RST, כאשר בצד ימין יש לכם את הטון, ואז אתם רואים, ככל שהחץ עולה כלפי מעלה, זה יותר טוב. הטון יכול להגיע עד לרמה של 9, 9 זה הכי טוב, וכמובן 1 זה המינימום. זאת אומרת, אם יש לך הציל יפה, אתה נותן לו על ה-T 9. זה ככה בינוני, אתה נותן לו 5. זה הערכה, זה לא מעבר לזה. העוצמה. עוצמה אמרנו, זה נקבע על ידי מכשיר המדידה שלנו, שישנו על מכשירי הקליטה, על המקליטים, על המשדרים וכך הלאה. משהו מראה אתה נותן. אם אתה רוצה להיות לארג', אתה נותן לו עוד כמה, שיהיה מרוצה, העיקר. שאתה לא מבין, אבל שהוא יהיה מרוצה. לא, לפעמים העוצמה היא מאוד חזקה, ואתה לא מבין שום דבר. כי יכול שהרעש מסביב הוא רעש מאוד מאוד חזק, כן? אז אנחנו נציין, תשמע, אתה נמצא אצלי על המחוג, על S9, אבל יש לי עם זה הרבה QRM, QRM, אנחנו נדבר על הדברים האלה, כן, אתה מצרף את זה כדי להראות בצד השני, אוקיי, אתה נורא חזק, אבל חזק איתך זה גם הרעש, לא מבין. והמובנות, זה לא מ-1 עד 9, זה מ-1 עד 5 בלבד. 5, אם אתה מבין מה שהצד השני אומר, על הכיפה, נותן לו 5, מעבר לזה עוד פעם זה הערכה. בלבד. עוצמה זה לא עוצמת ווליום, זה עוצמה לא שהמכשיר מודד על, ברמת קליטה. נכון. בדיוק. כן. זאת אומרת, זה לא דבר שאתה גם יכול לשלוט בו. אתה לא שולט פה, אתה לא שולט. המכשיר קובע מה עוצמת הקליטה, זה בעצם נעשה במה שנקרא מיקרוולטים באנטנה או DB, שאנחנו נדבר על הדברים האלה. יש לי משדר איך להדיר אם זה איכות בצד שלו או איכות בצד המאזין? כאילו, מה אם האנטנה של המאזין הוא לא משהו ולכן... כל דבר הוא שומע גרוע, והוא מדווח על אנשים שומע אותם גרוע, כן. אבל זה לא בגלל האיכות של המערכת שלהם. יש איכשהו להבדיל או זה המשחק? לא, לא. כל הרעיון שלנו שאני רוצה לעשות דיווח על התחנה שלו. ולא מעניין אותי אם התחנה שלו עשויה עם אנטנה פרימיטיבית, או זה אנטנה מעולה ומכשיר פרימיטיבי. אבל אני אומר, יכול להיות שאתה החוליה החלשה בכל המערכת הזה. זה לא מעניין אותנו, אנחנו מסתכלים על המערכת כיחידה. זאת אומרת, כל הנתונים האלה זה עבור המערכת. אחר כך, תוך כדי שיחה, אנחנו מתחילים, אנחנו מכניסים גם, ואז כבר בדיבור במשפטים שלמים, אנחנו מדברים בצד השני, תשמע, יש לי אנטנה כזו וכזו, אני עובד עם ספק שידור כזה וכזה, אני עובד עם מכשיר מסוג א' או סוג ב', אבל זה בהמשך. מבחינת דיווח, שהוא דיווח תקני, זה RST. כן. זאת אומרת, ה-RST הגבוה ביותר שאתה יכול לתת, אתה קולט מישהו ליאב במורס, אתה נותן לו 5-9-9. תסתכלו עוד פעם בגרפים, אתם תראו שהמובנות, אין לי בעיה, אני קולט את כל מה שמשדר לי. העוצמה מבחינת המכשיר, עוצמה היא ממש ממש טובה, כי אני רואה שהמחוג עומד שם על 9, דרך אגב, יש גם מעבר ל-9, אבל על זה נדבר בהמשך. אבל אין מבחינת המספורים יותר מ-9. מבחינת הטון, הצליל, הצליל נשמע כזה נעים לאוזן וזהו המקסימום. בדיבור, אנחנו לא נותנים כמובן את הטון כי אין טון בדיבור. יש את ה... אני לא יודע, זה סלנג או... שומע אותך 5-5, יש לזה איזשהו שייכות לזה או שזה סתם... זה בא מהצבא מאיזשהו מקום, אבל לא... מה שייך? זה בא מחיל האוויר. ממש לא, ממש לא. זה בא מחיל האוויר, רואים 6-6, שומעים 5-5. אוקיי. מזה גם החתול 669. אני לא רוצה פה... הוא רואה 66 בלילה, ויש לו 9 נשמות. יפה. טוב, בואו אני אגיד משהו, אני כל דבר יש לי הרבה להגיד, כן, אז אני מאוד לא אוהב מישהו שמברך אותם, מדבר אחר כך על ברכות, זה פשוט קשור ל-5-5, לכן אני מקשר את זה. בסוף הקשר שלנו, יש לנו שתי ברכות מאוד מאוד ידועות, שבין בשלוש, אתה מסיים את הקשר,
אז אתה אומר לו, יכולים וכו' וכו', זה יכולים, בקיצור, כי במורס, במתור מוכרית, תספר לו תודה רבה על הקשר וככה, אתה אומר לו 73, ואז הוא יודע שזה ברכה וכך הלאה. 88 זה כשאתה מדבר עם הצד השני, כשבצד השני יש לך נניח בחורה, או בחורה מדברת עם גבר, אז זה אהבה ונשיקות. אומר עוד פעם, במקום לספר סיפור שלי, ואני לא אוהב אותך וכך הלאה, משדרים את ה-88, בסדר? אז אלה שתי הברכות. ישנה ברכה נוספת שאני שמעתי אותה כמה פעמים על האוויר ו... 39. מה? 39. אני חושב לא חשבתי, אבל אני רואה משהו רציני הפעם. מאוד רציני. 5-5. וכשאני שומע כברכה 5-5, אני מקבל חלחלה, והסיבה היא מאוד פשוטה. שתלמדו, ואני מקווה שתלמדו פעם קצת מורס, לא הרבה מורס, אז 5-5, זה משדרים את זה כ-5 נקודות ועוד 5 נקודות. וזה מזכיר את ה-4 נקודות וה-4 נקודות. זאת אומרת, בשמיעה, מי שלא מאומן במורס, שומע את זה כ-4 ו-4, ומשם לקחו את זה ואומרים את זה 5-5. וזה מזכיר לנו, 4 ו-4 זה האות H ו-H, זה הייל היטלר. וכשאנחנו שומעים את זה, החובבים בארץ, היהודים בעיקר, אז מאוד מאוד לא מוצא חן בינינו. יצא לי לשמוע כמה כאלה מגרמניה בעיקר, כן? שבסוף הם מברכים עם אחד מהברכות האלה, 73 וגם את ה-55, וזה קשור ל-55 ששמעתם פה, לא נעים. טוב, אז הנה, שמעתם משהו נוסף. אוקיי. אז זה מבחינת הדיווח של ה-RST. ואז אנחנו ניגשים לאותות קריאה, וזה כבר הפרק הבא. אני אבקש ככה, כשמגיעים הביתה. הפרק הזה שעוסק באותות קריאה, זה עמודים 268 עד 271 בספר. רואים, בסך הכל מדובר שם על 3 עמודים. לקרוא את זה, ו... מתוך השלושה עמודים האלה אתם מסוגלים לענות על כל השאלות שמתחילים במאה, מ-101 עד 111. אני רוצה לדבר על אותות הקריאה קצת. אות קריאה של חובבי רדיו מחולק לשלושה חלקים, כמו בצבא. קידומת, מספר, סיומת. עוד קריאה שהוא לא של חובבי רדיו, לא ייראה בצורה כזו. זאת אומרת, אתה לוקח עוד קריאה, אתה יכול מיד לפרק אותו לשלושת החלקים האלה. כאשר הקידומת מציינת את המדינה. לכל מדינה יש קידומת, קידומת מוסכמת. אתם יכולים למצוא את הקידומת רב דווקא אצל חובבי רדיו, גם על מטוסים, מטוסים, ספינות וכך הלאה. יעבור עליכם מטוס פה, תסתכלו על הכנפיים שלו, תראו שהוא מתחיל עם 4X. 4X זה הקידומת של ישראל. אתם הולכים הביתה, הולכים לראות עכשיו איזשהו סרט בטלוויזיה, ואתם רואים שם איזה מטוס נוחת, אתם רואים את האות K או W, זה אמריקאי. אם מספרים לכם שאתם רואים איזשהו סרט שנעשה נניח בהודו, סרט הודי, ואתה רואה פתאום נוחת מטוס עם W משהו, אתה אומר, עובדים עליי, סרט צולם בכלל בארצות הברית. בסדר? זאת אומרת, לכל מטוס, גם מטוסי חיל האוויר, רק מטוסי חיל האוויר, זה לא מצוין על הכנפיים, אלא מי שהיה פה בחיל האוויר יודע שזה ליד מכשיר הקשר מצוין ה-4X שלו, הקידום, כך שאם הוא נוחת בשדה תעופה אזרחי, הוא מזדהה לפי אות הקריאה שנמצא שם, וקיים בכל מקום. אז זה המדינה, קידומת זה המדינה. שלנו, הקידומות, זה 4X, נגמר 4X ו-4Z. זאת אומרת, שני הקידומות האלה, 4Z ו-4X, הם של ישראל. זה משנה מה של מי? אזרחי, צבאי? לא, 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 לא. בסדר. זה בינלאומי, זה לא שייך לאזרחי או צבאי.
כשנגמרו ה-4X, אמרת מטוסים זה 4X, אז... לא, לא, כשנגמרו אצלנו חובבים 4X, אז התחילו עם 4Z, וזה כבר מדובר על כ-30 שנה, אולי יותר מזה. ה-4X נגמרו מהר מאוד, כי אין הרבה אותיות, כתף אתה תראה. המספר. בכל מדינה, המספר מציין משהו אחר. יש מדינות, כמו למשל יפן, שהמספר מציין את האזור, או ארצות הברית, המספר מציין את האזור. זאת אומרת, לקחו, חילקו את המדינה, חובי רדיו, כן? ביקשו וחילקו את המדינה לעשרה אזורים, ואז אתה יודע, אתה מתקשר עם אזור ביפן שהוא אזור 4, אז אתה אומר, אני נמצא פה באזור של הירושימה, אני מבין, אני זוכר נכון. כן. זאת אומרת, אתה יודע איפה אתה נמצא, בצפון, בדרום, במרכז וכך הלאה. זה לא חייב להיות האזור, ואני עוד פעם מדגיש את זה, כי אלה שאלות שמופיעות במבחן. אגב, כל השאלות האלה הן מבחנים, לכן אני מדגיש את הדברים האלה. ויש מדינות שזה משהו אחר. למשל, אצלנו זה מראה את הדרגה של החובב. בישראל, הדרגה של החובב, אחד יראה שזה דרגה א', 9 יראה שזה דרגה ג', 7 יראה שזה דרגה ד', ויש מספרים מיוחדים שניתנים לאירוע מסוים. לא צריך לדעת את הדברים האלה, צריך לדעת שיש שם מספר. כי במשך הזמן אתם תלמדו את המספרים. בן אדם משנה לעצמו את הדרגה, אז משתנה לו המספר. כן. כן, כן. כן. העם הקריאה הזה לא מלווה אותך, מה שנקרא, מיום בריאתך? לא, כי איך אתה תראה, גם עוד קריאה, מספר האותיות שנמצאות כאן, שונה עבור כל דרגה ודרגה. כן, אני הייתי פעם 4Z7 DCD. עכשיו אני 4Z5 SL. ובתקופה שלי, זה היה אחרת. זה היה דווקא יותר מעניין. עוד הקריאה שלי היה NPF. N זה היה נוביס. כשהרעיון שלהם היה, שברגע שאתה עובר דרגה, פשוט זורקים לך את הדבר הזה. ואז הפכתי להיות 4Z4PF. ואז הפכתי לדרגה א', אז הפך להיות 4Z1PF. וזה היה פנוי. אבל אם הדבר הזה היה תפוס, אז פשוט היינו נותנים להיות קריאה אחר לחלוטין. אז אולי בגלל זה המספרים נגמרים מהר. לא, זה נגמר מהר, כי האותיות, בסוף היו רק שתי אותיות. ואז מספר האפשרויות היה לא גדול במיוחד. כי היו אותיות שנשמרו למועדונים ולכל מיני אירועים אחרים, אז לא היה לך את כל האפשרויות של ה-X. ואם זה לא חובב רדיו? מה? ואם זה לא חובב רדיו, אז מה זה מגדיר בארץ? לא, זה אין מספר. תכף אני אתן דוגמאות. אז לא קיים מספר. ומה זה דרגה ב'? אם יש מספר, זה חובב רדיו. דרגה ב' זה 4X, 4Z4, 4Z5, 4X6. יש כל מיני קידומות. לכן אני לא רוצה לבלבל אתכם יותר מדי. סיומת. סיומת זה בעצם השם הפרטי של החובב. שבזה מה שמזהה את החובב כחובב באותה מדינה שהזכרתי קודם בקידומת, ומספר האותיות זה אותיות. בסיומת זה יכול להיות 3 אותיות, או 2 אותיות. יש כמובן יוצאי דופן, אבל... אלא אותיות. זאת אומרת, יכול להיות גם אות אחת, אבל זה עבור אירוע מסוים. זה לא אות קריאה רגיל של חובב. אבל בואו, נגיע לדברים האלה יותר מוכר. זאת אומרת, הדבר החשוב ביותר, לדעת, שמזהים חובב רדיו על ידי המספר הזה שנמצא פה במרכז. אם תסתכלו על המטוסים, תראו שהמספר הזה לא קיים. למשל, תסתכלו על קידומת של המטוסים, יהיה כתוב 4X, ABC. אין מספר, הרי 4X זה הקידומת של המדינה, נכון? אז אתם רואים, בין הקידומת לבין שם המטוס הפרטי הזה, כי אין עוד מטוס שנקרא ABC, אין מספר. על ידי המספר מזהים שזה חובב רדיו. בסדר? בכל העולם. בכל העולם. אלה חוקים שהם בכל העולם, זה לא רק אצלנו, כן? למשל, אתה רואה איזושהי תחנה שנקראת 2WAC. אתה אומר, זה לא חובב רדיו. כן? תראה, W2AC זה בפירוש חובב רדיו. יש לך קידומת? לארצות הברית. בעיקר זה ארצות הברית. 2 זה האזור של ניו ג'רסי וכו' וכו'.
יאללה, עוד פעם, אתה רוצה לדעת של ניו ג'רסי, כן, ו-AC זה החלק הפרטי שלו, השם הפרטי שלו. זה לא חייב להיות משהו כמו ארבע אקס, זה יכול להיות גם עוד אחת. כן, יכול להיות גם עוד אחת, בדיוק. יש מדינות שהקידומת שלהן זה אות. אלה שהרוויחו. זה מספר אות, אות ומספר, גם יכול להיות. זה רק מספר יש? לא, לא יכול להיות, כי אז הוא לא יקיים לך את הדבר הזה, את הקידומת, ואחריו מספר. אתה לא תדע מה. זאת אומרת, הקידומת יכולה להיות, כמו שאמרנו, מספר ואחריו אות. כמו סלובניה למשל. יכול להיות אות פלוס מספר, ואחריו המספר של המספר של החובב, כן? יכול להיות שתי אותיות. עוד פלוס עוד, נכון? למשל, ניקח את ה-JH, שזה יפן, הזכרנו קודם את ה-4, שזה מראה שזה חובב רדיו, ואחרי זה נניח... ABC. ABC, שם זה הולך ABC, כי יש שם הרבה חובבים, אז הם ישר לקרו שלוש אותיות, יש מעטים מאוד מהוותיקים, שזה רק שתי אותיות. יש ספר טלפונים של הדבר הזה, מה שנקרא? יש באינטרנט. יש דף שמראה לך את כל הקיצורים, אלה קיצורים בינלאומיים, תבין, לא רק של חובבי רדיו, אלא של כל השירותים. זאת אומרת, אם אני לוקח כזה קיצור, קוד כזה, אני יכול לזהות מה זה? מאיזה מדינה? כן. לא רק מאיזה מדינה, עד לפרט, אם זה מטוס, בן אדם, זאת אומרת, יש איזה שהוא... ככה, אני אחרי השאלה. אלפון, אני לא יודע איך לקרוא לזה. כן, זה נורא פרוצח כולה עמוד וחצי, שתבין. זה לא משהו רציני. כן, אתה צריך כנראה מיקרוסקופ כדי לראות. לא. אם אני אזכור, אז אני... אתה מבין את העיקרון, אבל לא מבין מי זה. אתה מבין עיקרון איך זה בנוי, את התבנית. הרעיון לדעת מי זה. אתה לא יודע מי זה. זה מה שאני שואל, אם יש משהו... כן, יש. רגע, סיום. תנו לי אפשרות לענות. אז קודם, כדי לדעת מה המדינה, אז אתה מסתכל בדף הזה, זה דף שמקוצר, אומר לך מי איזה אות, איזה אות, איזה קידומת. מתחיל מספרים ואותיות, שייך למדינה. אז אתה יודע את המדינה מי יביא. זיהית נניח שזה חובב רדיו. אבל אתה רוצה לדעת מי זה, איפה הוא גר, מספר הטלפון שלו, מספר הנעליים שלו, לא יודע מה. ברוב המקרים, אם תקיש את אות הקריאה שלו בגוגל, אתה תמצא מיד את הפרטים עליו, או הפנייה לאתר האינטרנט שלו, או הפנייה לאתר שנקרא QRZ. באתר הזה, רובנו רשומים שם, אתה גם יכול לראות מיידית האם זה מישהו שהוא מאוד פעיל בתחרויות וכל מיני דברים אחרים, אתה יכול לראות, אולי גם אתה, אם מכניס תמונות מהתחנה שלו, אתה יכול לראות את התחנה שלו, אתה יכול לקבל עליו הרבה מאוד פעמים. חלק גדול מתוכנות הלוג שלנו, תוכנות הלוג זה אותן תוכנות שבהן אתה מכניס את הנתונים של התחנה שאיתה יש לך קשר, או אם אתה חובב מאזין, את אותם הפרטים של התחנות שאתה מדבר איתן, רוב התורות האלה יודעות מיידית איך שאתה מקיש את האות קריאה, הוא מיד נותן לך את הפרטים. ואנו כחובבים ותיקים, לקחנו קצת זמן לעכל את זה, כי ברוב המקרים בתחילת קשר, אז היינו אומרים, קוראים לי ככה, קוראים לי ככה, אני גר בעיר הזו, גר בעיר ש... עכשיו זה בכלל לא רלוונטי. ברגע שהוא שומע את האות קריאה שלי, 4Z1PF, הוא חוזר אליי, משה, מה נשמע, וככה הוא יודע איפה אני גר, והכל פרוס וידוע וכו'. הרב גוגל זה הרב גוגל. כן. אז זהו, אז... וואלה, אתה מופיע ב-QRZ. אני מופיע באינסוף אתרים, זה לא יעזור לך. כן. הלאה. קיבלתם עוד קריאה. קיבלתם עוד קריאה? ולא משנה אם זו עוד קריאה של מאזין, דרך אגב, עוד קריאה של מאזין מסתיים עם מספרים, הכל מספרים. זאת אומרת, מאזין יהיה מהסגנון של 4X, שזה ישראל, ואחריו מספר שאתה מקבל או ממשרד התקשורת או מהאגודה, אני מדבר באופן כללי, כן? בכל מקום בעולם. נניח, היום אנחנו בסביבות ה-3,500 נניח. אז תקבל עוד מאזין של 4X3572. וכשתרצה לשלוח QSL עם גלויות כאלה לחובבים שאתה שומע אותם, אז אתה מדפיס על הגלויה שלך את אות הקריאה, זה אות הקריאה שלך. וגם כששולחים אליך הביתה, אתה מקבל אישור על זה שאתה 4X3572, שמעת אותנו, תודה רבה וכו' וכו'.
בצורה כזו זה כל החובבים בעולם, זאת אומרת, הופיע שם הקידומת של המדינה, ומספר, בלי אותיות, זה מראה שזה חובב מאזין. דרך אגב, אולי רק לפני שנמשיך קצת לתות קריאה, תדעו לכם שחלק גדול מאיתנו, בכל העולם, על כרטיסי הביקור שלנו, של מקומות העבודה, ולא חשוב אם זה מנכ"לים, סמנכ"לים או סתם עובדים, ברוב המקרים רשום שם למטה, סליחה, בקטן, אות הקריאה. ולא אחת קורה שמגיעים אנשים לפגישות, ומחליפים כרטיסי ביקור, ופתאום, אתה חובב רדיו, גם אני חובב רדיו. ופתאום, הישיבה והקשר בין החובבים נעשה אחרת, כן? מאוד נפוץ, מאוד נפוץ בארצות הברית. זה התחיל משם, ומשם זה כבר עבר כמעט לכל העולם. אתם יכולים להיות כרטיס ביקור של איזשהו מנכ"ל, ובצד רשום איזה עוד קריאה כזה. מי שלא יודע, עובר סדר היום. מי שכן יודע, זה מקפיץ את הפיוזים מיידי. כך ש... אנחנו מתייחסים ברצינות לתות הקריאה. בגילי, ההתפשטות הזו, ואני, במרכאות, עצם זה שיש היום ללוג שלם של אני יכול לדעת, איך אומרים, מספיק שיש לי את עוד קריאה שלך, אני יכול לדעת עליך המון דברים. לא מפריעה, זאת אומרת, האנשים לא מנסים בגלל, אם זה פייסבוק, אם זה כל הרשתות, להימנע מ... ואם אתה סתם אדם רגיל ונרשמת בפייסבוק, לא כולם יודעים עליך הכל? אז יש גם הרבה בגלל זה שלא נרשמים בפייסבוק, זאת אומרת... אני יכול להגיד לך, כשאני מגיע... כשאני צריך להגיע לאיזושהי ישיבה עם אדם שאני לא מכיר אותו. זאת אומרת, זה... אני דבר ראשון נכנס לאינטרנט ולומד עליו. זה מה ש... זה העניין, אני שואל, עם כל הנושא הזה שהיום, זה שאתה, איך אומרים, לפני 20 שנה כשהיית חובב רדיו, אז אתה ידעת, אתה היית חובב ברדיו, הכיר אותך בקהילה שלך. היום אתה בעצם פתחת עם האפשרות הזאת, אתה מתפשט ברחוב. השאלה אם... אבל זה גם לא חובב רדיו. יותר הדוגמה, אני הזכרתי איזושהי דירה שיש לי, כן? לאיזשהו בחורה שדיברתי איתה רק בטלפון. מה שאני עושה, עוד פעם, לפני שהיא מגיעה, ככה, לראות אותה בעיניים, ככה, אמרתי, ניכנס, נרשום את השם שלה באינטרנט, ונראה אם היא מופיעה שם. מופיעים שם הרי משפטים ועורכי דין וכל מיני דברים כאלה שטבעו אותה, היא טבעה. וזה מאוד מעניין, אני הולך לתת למישהו, מישהי דירה, אני רוצה לדעת עליה. טוב, לא מצאתי שיהיו לה תביעות משפטיות וכך הלאה, אבל גיליתי עליה כמעט את הכל. שווה. שווה למה? לכסף שהיא שילמה לי? גיליתי עליה מה המקצוע שהיא עוסקת בה. גיליתי עליה שהיא הופיעה בכמה תוכניות טלוויזיה, בגלל המקצוע הספציפי, כן. גיליתי עליה שיש לה 7 ילדים. גיליתי עליה שהיא פרודה. גיליתי עליה כל מיני דברים מדהימים, וכשבאתי לדבר איתה, אמרתי לה, זה אני כבר יודע עליה יותר מה שהיא יודעת על עצמה, עד כדי כך. בגלל זה אני שואל... והיא לא חובבת רדיו. אספת עליה בלם. כן, אבל הפלטפורמה הזו פשוט מאוד חושפת אתכם. השאלה אם בגלל זה אתם לא מנסים להימנע... ממש לא, ממש לא. אנחנו, כשאני מדבר עם מישהו, לעומת האינטרנט ששם אתה לא יודע מי בצד השני. כשאתה מדבר איתו, כשאתה מדבר עם חובבי רדיו, אז אתה יודע בדיוק מי זה. אתה לא יכול למשל להירשם ב-QRZ ללא שליחת הרישיון שלך. כן. אתה לא יכול להחליט שאתה איזו עוד קריאה ככה, מה שנקרא פיראטי. שאתה החלטת עליו, אין דבר כזה. ללא רישיון שתשלח ויאושר שם לידם, אתה לא תירשם שם. אתה מבין? כך שאין לך בעיה בדבר. ואז הופך להיות כמו איזה הום פייג' קטן של כל אחד. כן, אנחנו בסך הכל חברים של כולם עם כולם, ולא חשוב מה הגיל, כן? היו לנו חובבי רדיו בארץ, ברגע זה אין, אבל בגיל 9-10 בזמנו. והם דיברו ותקשרו עם אנשים בגיל 70-80, ולא הייתה בעיה. התייחסו בכבוד, אלה לאלה. יש לנו פה איך פוטנציאל אחד. וכמה הוא? וכמה אתה? 9? לא, יש לך סיכוי. תלמד מהר מהר. אולי תקבע סי. אוקיי. את גינס. לא, גינס אי אפשר, הוא לא הצליח, כי החובבת הכי צעירה הייתה בגיל 4, נדמה לי, או 5. אבל ב-2013 בינתיים הוא יכול לתפוס להיות גינס. כן, אם תפתחו את הספר של ה-ARRL, של אגודה אמריקאית, אז שם בעמודים הראשונים, שדובר באופן כללי על חובבות רדיו, אז הייתה שם חובבת... איך יעשתה את המבחן בגיל 4? מה? איך יעשתה את המבחן בגיל 4? בעתי. שמירה ספר זמן. נזרה מההורים. שכמה שנים. כשהדבר הזה קיים בבית, אז לפעמים החבר'ה הצעירים נדלקים על זה. כן. טוב, תוספת לאות הקריאה.
עוד הקריאה, קיבלתם אותו, הוא טוב לתחנה שיש לכם בבית. אתם רוצים לקחת את התחנה שלכם, לא ובואו נאמר, אתם רוצים לצאת לחו"ל. הרישיון שלנו היום מאפשר לנו לאגם את התחנות שלנו, עולפים מחו"ל, על חלק גדול ממדינות העולם. כמובן, לא מדינות ערב וכך הלאה, כל מדינות אירופה, כמעט כל מדינות אמריקה, הצפונית והדרומית, אוסטרליה, ניו זילנד, גם לכיוון המזרח. איך אני מפעיל במדינה אחרת? הרי אין לי שם רישיון. הרישיון שלי ניתן לי במשרד התקשורת. אז זה נהוג בין החובבים שמוסיפים לפני אות הקריאה את מיקום התחנה. למשל, נניח ו... ניקח את אות הקריאה שלי, כן, 4Z1PF, ואני ברגע זה הולך להפעיל, נסעתי נניח לארצות הברית, ואני מפעיל, הזכרתי קודם את ניו ג'רסי, אני מפעיל נניח מ-W2. זאת אומרת, עכשיו עוד הקריאה שלי, ואני לא צריך לבקש כמעט אישור מאף אחד, כל עוד אני עמד לי בחוקים והתקנות של אותה מדינה, שהם למשל, בכל מדינה זה קצת אחרת, ויש לוודא לפני שעושים, למשל, אסור שאתה תפעיל למעלה מחודש ימים. הברון קרים הטיולים שלנו קצרים יותר, ואם אתה רוצה להפעיל מעל התקופה שהקצו לאותה מדינה, החוקים באותה מדינה, אז אתה צריך לבקש את האישור מהמשרד המתאים באותה מדינה, שיאפשרו לך לעבוד נניח שנה, שנתיים, כי נניח אתה יצאת לעבוד שם. אז אדם משתם מראה את המדינה, האזור משם אתה מפעיל, ואחרי זה עוד הקריאה שלך. אז תשימו לב, המדינה... כמו כאן, המדינה הייתה בהתחלה בקידומת, גם עכשיו המדינה נמצאת בקידומת. ה-W2 זה המדינה שמשם אתה מפעיל, אחר כך עוד הקריאה שלך. וזה מראה שאין לך רישיון באותה מדינה, אלא אתה באת להתארח במדינה אחרת. בסדר? רגע, ומבחינת רישוי ציוד, אתה אמרת שאני בא לשדר מחול, אבל להוציא ציוד מהארץ. אין בעיה. אותו דבר. אין בעיה. אבל אם אתה רוצה להיות בטוח, כשאתה עובר שם בארץ, במכס, שירשמו שהוצאת את הציוד הזה, כדי שתוכל גם להחזיר אותו, ושלא יגידו שרכשת אותו, ואתה בא עם ציוד. אני לא יודע אם זה עוד קיים דרך אגב, זה אוכל עם מצלמות עשיתי את זה פעם. נכון, היה זה מצלמות ו... הייתי רושם, איזה כאב רושם. אני לא בטוח שיש להם מישהו עם מי לדבר בכלל. טסתי למשלחת, הגעתי למקדוניה, הוא פתח את כל המזוודות לראות מאיפה המחשב שלי. עכשיו אני מראה לו דרכון ישראלי, אומר לו, אני נכנס למדינה שלך על ידי הצו האדום. הוא מסתכל, אוקיי, סגר הכל, אבל לפני כן הוא פשוט פתח כל דבר לבדוק. הוא ראה את האותיות בעברית על המקלדת, הוא הבין שזה לא. אבל... זה לא בגלל מכס, זה בגלל בטיחות. מקדוניה המדינה. מקום מדהים. כן, במיוחד שיש שיטפונות. לא, הייתי שם בקיץ, לא הקיץ הזה, לפני שנה, שנתיים, את הזה. נופים מדהים. ראינו אותו, ראינו מים. ראיתם יום מים? ראינו מים. רק שיטפונות. מתי זה היה באיזה חודש? עכשיו, בתקופה הזאת? לא, זה היה ב-2009, לא, היה בפברואר. רגע, 2009 זה לא היה שנה שכל אירופה הייתה מוצפת? כנראה. כן, כל פרחה זה אירופה. פולין היה מוצף יותר מדי, הם... ישראל קרה שם, היה שם באגם מוחריד, גם עלתה איזה מעבורת. אני חושב שגם ישראל הייתה מוצפת ב-2009-2010. לא יודע, הייתה מוצפת בקסאמים, אני נסעתי אחרי המוחרד. אוקיי. בקיצור. אז זה מבחינת האותיות לפני אות הקריאה שלנו. אבל יש גם אפשרות להוסיף אותיות אחרי אות הקריאה. כולל הקידומת הזו שהראיתי, וללא קידומת. עוד הקריאה הזה הוא בעצם מראה לנו את, מיקום שיש את התחנה הקבועה שלך בבית, עם הכתובת בבית, אבל בוא נניח ואתה שם את התחנה הזו ברכב. או בוא נניח שאתה לוקח את התחנה וזה מכשיר קטן שאתה מחזיק אותו בים. או אתה לוקח את התחנה הזו במטוס או בספינה וכך הלאה. ולכן אנחנו צריכים להוסיף עוד איזשהו סימן היכר איפה נמצאת התחנה. והדבר הזה בא מצד ימין של אות הקריאה. זאת אומרת, כאן מימין לאות הקריאה יש אפשרות לכמה אותיות, כשהן מציינות בעצם את המיקום של התחנה שהיא לא בבית. האות M זה תחנה שהיא... ניידת. מובייל, כן. שהיא ניידת.
M.M. אונייה. כן, מיקי מאוס. יכול לשמוע להעביר מיקי מאוס, כן, M.M. הדבר הזה מראה לנו תחנה שהיא על ספינה, יחטה, עליה, על המים. כן. A.M. מראה לנו שזה נמצא על מטוס כזה או אחר, זה לא משנה מה. T. פורטבל. מראה לנו שכאן... זה, מה זה? מיטלטל. מיטלטל, זאת אומרת שאנחנו כנראה מחזיקים את זה ביד, או יצאנו עם הדבר הזה, נניח, ועשינו מה שנקרא אצלנו יום שדה. זאת אומרת, הפעלנו בתוך ים, ואנחנו נוהגים לעשות את זה. מישהו משתמש בזה? כן, בטח. כן. בטח. עד היום שדה הנחמן שהיה בערך לפני... לא, אבל מי שמשתמש בתחנה דרך האוטו. אני כל הזמן... חובה. זה החלק המעניין, שאומר לך שהוא נוסע, שאתה לא אצלו בבית. ולכן אתה צריך גם להיות רגיש לכך שיהיו לך שינויים בקליטה איתה. אני יכול להגיד מניסיון אישי שיש לי תחנה ניידת באוטו, לפעמים הוא בוחר, תחנה מרוחקת בוחרת לענות לך בגלל שאתה מובייל, וזה משהו אטרקטיבי. אז אני מזדהה, 405 סירלים המובייל, ואז פתאום אומר, the mobile station please. נכון. יש כאלה שאתה נכנס, אתה קורא דווקא עם סימן שאתה בעוצמה חלשה, שאין לך הספק גבוה. אנחנו נדבר על זה ב... בהמשך, איך מסמנים את זה. זה לא יכול להתנגד. אז דווקא, מי ששומע אותך, הוא יגיד לאחרים, תחכו, יש לי פה אחד שהוא חלש, אני רוצה דווקא לדבר איתו. ניתן קודם לחלשים את האפשרות לדבר. כן. דיברנו על זה שהסיומות יכולות להיות או שתי אותיות או שלוש. לא, זה סטרוק. זה לא יכול, כאילו, זאת אומרת, ברגע שזה אחת מהאותיות האלה... זה בנוסף. כן, אבל... אתה אומר סטרוק. סטרוק, סלש, הקו האלכסוני הזה. כשאתה מדבר, אתה מגדיר שאתה... אני למשל אומר לו, כן, 4Z1PF מובייל. אז ה-M הזה לא יכול להיות כאילו שלחלק... זה לא חלק מ... לא, לא, זה לא חלק... הוא לא תמילה מובייל. זה לא חלק מהעוד קריאה. זה לא מופיע אצלך ברישיון, זה תוספת... לא אצלך, אבל לא יכול להיות מישהו שהרישיון שלו מסתיים ב-PFM? לא, אבל אתה אומר לו שיש לך פה קו נטוי, סטרוק או סלש. זאת אומרת, אתה אומר את זה בדיבור. בדיבור, כן. או במורס, אתה... לא משנה, אבל אתה מציין את הקו. בטח, בטח. הסלש הזה הוא לא דבר שהוא... אתה אומר, וגם אם זה היה חלק מאות, אז לא היית אומר מובייל, היית אומר מייק. כן, בדיוק. זה משנה, בכלל אותי, או שנדבר על זה מייק. אוקיי, הבנתי. בעל הפטפונטי. או... מתי אתה לא אומר את הדבר הזה, למשל, במיקי מאוס, שזה מאוד ככה, אתה יודע, חודר, כן? אז אתה אומר, 4Z1PF מיקי מאוס. והוא יודע מיידית, זה רצף של מיידית. אבל הסלש הזה הוא חלק מהאות קריאה. שאתה קובע על עצמך, בהתאם למיקום של התחנה. אוקיי, לא. כי אות הקריאה שלך הוא בלי הסלש. בסדר? אות הקריאה שלך הוא האות עצמו, זה זה. כן, אבל כשאתה מציג אותו, אתה חייב להציג אותו עם הסלש. אם אתה לקחת את התחנה ואתה... אוקיי, כן. בסדר, ברור. ומה זה היה? מטוס. אנחנו נדבר על הקיצורים בהמשך. יש לנו, לכל אות, יש לנו... ABC פונטי. ABC פונטי תקני. אתם צריכים לדעת התקני למבחן. אנחנו נדבר על זה ואנחנו נקול אות בעיים. שסמי המובייל ופרוטבל. המובייל זה ברכב? כן, וזה שאתה הוצאת את זה מהבית ושמת את זה בים ואתה מתחת האנטנה ואתה מפעיל מהים. אוקיי. ה-M זה למעשה ברכב. כן. בארץ אתה תשמע, כשאנחנו מדברים בינינו, אתה תשמע נייד. זאת אומרת, אתה ארבז לך PF נייד. לא משתמשים באותיות האנגליות, אלא... כשאנחנו מדברים בעברית בינינו. הבנתי. כן, אז אתה אומר, אני נייע. זה ברור, אתה מבין. אני חושב ש... עברתי פה על כל האפשרויות של אותות הקריאה. נעשה איזו הפסקה קצרצרה. רגע, לפני הפסקה. אני רוצה... את הדבר הבא. אני רוצה לדעת מי החבר'ה שמגיעים. אז מה שאני אעשה פה, זה ככה, אני מעביר איזשהו דף. תחפשו את עצמכם פה, תסמנו לי רק כמי כשאני אדע שאתם נמצאים פה. תבדקו את האימיילים שלכם אם תקני, זה בסדר, כן? יש גם את מספרי הטלפון. מי שלא רשום כאן, אני מבקש שתוסיפו את הרשימה כדי שאני אוכל לדעת. בסדר? ותתנו את זה אחר כך. בהמשך תוכלו לתת לי גם את
בקשה להתקבל כחבר, שאני אוכל עכשיו להכניס את זה לרשימות. והיה ובמקרה, שמעת איזושהי תחנה שהיא לא של חובבי רדיו, אסור לך להשתמש במידע שקלטת. אם המידע הוא מאוד חשוב לביטחון המדינה, אתה צריך להעביר את המידע הזה לגורמים המתאימים מטעם המדינה. כמעט דייקתי בניסוח. ואסור להפיץ את המידע. לא, אסור להשתמש. זה נראה אומנם מצחיק, אבל אני רק אגיד לכם שחלק גדול מאיתנו מחזיקים מקלטים בעיקר. אין ניתן לשדר בתחום שלו שלנו, אבל מקלטים שקולטים תחום מאוד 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 נרחב. בין השאר של רשתות החירום, של מד"א בעבר זה היה משטרה, המשטרה היום אי אפשר כל כך להזין למציאות שלנו. אבל של מד"א, של כיבוי אש, של כל מיני אירועים אחרים, של פיקוד העורף, את הדברים האלה אנחנו שומעים. אסור לנו, מבחינת הרישיון, אסור לנו להזין אותם תדרים. אבל בין לבין שאתה מדלג, אתה שומע את זה. כן, נו, נאמר ככה, גמגם. בסדר? אז לכן אתה חותם על הצהרה שאתה לא משתמש במידע הזה. והיה, ואם שמעת, לא להשתמש, רק להעביר לאחרים. מבלי שאתה תבין מה שהעברת. עכשיו, יש גם את הדבר הזה שאסור להפעיל תחנה ממרחק מסוים מהגבולות? כן. תשכח מזה. כאילו, לא קיים או כן קיים? לא, כי חובב שיושב בכפר עזה, זה בעייתי בסיפור הזה. לא, ים המלח אין בעיה. אבל אני אומר, קיים, זאת אומרת, אם תחפש את זה בחוקים, אז תראה שקיים. מתדר מסוים ואילך, לא בכל התדרים. אבל בוא, אנחנו מתעלמים מזה, לא שאלת את השאלה. הייתי זה. זה נגמר הסיפור, בסדר? כן. כי הוא קיים, אני מחר, זה קיים בתקנות, אנחנו פשוט מתעלמים מזה. אף אחד לא שאל עד היום, אנחנו יושבים בשקט. בסדר. מה השאלה? טוב. תשמע, אנחנו מקבלים די הרבה מידע מגופים, בעיקר משרד התקשורת, כשהם יודעים מה קורה פה מבחינת תדרים, והם גם מבקשים מאיתנו שאנחנו נאזין ונעביר מידע אם יש וככה. מותר לי להסביר, להגיד לכם שני דברים שקורים ממש בימים אלה כבר מלפני כחודש-חודשיים. עוד המידע שישבנו בישיבה, משרד התקשורת ומי שאחראי הנושא של תחום חקיקה והרשיונות שלכם, שאול קאט, בטח תשמעו את השם הזה, אמר, תעביר לחובבים, המפה לאוזן, לא נפרסם את זה על הגלים ככה שאחרים ישמעו, ואם אתם שומעים משהו, תיעדו אותם. שני דברים קורים לאחרונה, ואני שמעתי את זה מהצפונים, אז העברתי להם את זה בטלפון, ודני, אני לא יודע מה הנושא, זה הגיע אליך, הנושא של המכה מעבר לאופק? לא. אוקיי, כן, גם שעבד בעד כלשהי, אני אמרתי זה. מפעילים מפעם לפעם בצפון הארץ, מכה מעבר לאופק, מכה מעבר לאופק, רדאר, מי שלא יודע מה זה מכה, זה מכה מיוחד שעובר בתדרי HF, בתדרים הנמוכים שלנו, והם מפריעים על כל התחום. מכה רגיל עובד רק בתחום ראייה, נניח, כמעט רק בתחום ראייה, זאת אומרת, אנטנת המכה צריכה לראות את המטרה. מה זה יכולה קצת מעבר לזה, אבל זה פחות או יותר. מכה מעבר לאופק הוא מכה שיכול לראות הרבה מעבר לאופק, אבל לצורך זה הוא צריך לעבוד בתדר נמוך יחסית, שהוא בדיוק תדרי העבודה שלנו. זאת אומרת, זה מכסה גם את תדר העבודה שלנו. ובאותו דיון שלנו במשרד התקשורת, הם ביקשו לידע אותם שזה מה שקורה, ולא להתרגש ולא לדבר על זה יותר מדי. זה דבר אחד. דבר שני, בעוטף עזה, השלטים של הרכבים הפסיקו לעבוד. דובר, ואני עברתי את המידע הזה גם, שעל בדיוק, על תדר 430-440 מגה הרץ, שזה תחום שלנו, אז אמרו שיהיו כנראה הפרעות, גם לא באופן קבוע, באזור עוטף עזה. השלטים עומדים על 433 מגה הרץ, שהוא בערך באמצע התחום שלנו, בשליש התחום. ויכול להיות שבזמן את הרכב פעילות, ומניע למטה. בזמן פעילות של צבא, יכול להיות שמפעילים את המערכות האלה, ואז ואז צריך לפתוח למפתח. אוקיי.
בקיצור, מידע כזה עובר, אנחנו לא מפרסמים את זה כמובן לא באינטרנט ולא על הגלים, מעבירים את זה בפה לאוזן, כי זה מידע שעובר, זאת אומרת, יש שם קשר טוב עם ה... זה רק נקודתי, זה הרוחב שהם תופסים עם זה. אבל זה דברים נקודתיים, מה שאתה אומר. נקודתיים, גם בזמן וגם בפיזי, מקום פיזי. המרחב מעבר האופק זה לא נקודתי. אה, לא, זה מה ש... אני אתן לך דוגמה. מקום מעבר האופק שהופעל על ידי ברית המועצות לפני כ-25 שנה. הפריע בכל העולם, כי זה תדרים שמרגיעים לכל מקום בעולם. לפני כחודשיים בערך, ממש איך שהודיעו לנו, אז יום יום אחרי זה, דיברתי ביום שבת בוקר עם החבר'ה מהצפון, ואני שומע שמתלוננים על רעש אדיר והם לא שומעים שום דבר. אני גר במרכז, לא שמעתי את הרעש, אז כמובן, אנחנו משדרים על 7 מגה-הרץ בשעות הבוקר ביום שבת. אז הרמתי טלפון ואמרתי, ושמעתי אחר כך הם מעבירים אחד לשני שם, אמרו, תאזין לטלפון, אני מתקשר אליך, והמידע עבר מיידית, ובאמת לא זוכר מה היה שם. הטיסן שהגיע פה לארץ, אתם זוכרים? שעות הבוקר ביום שבת? כן. אז הארץ הייתה מכוסה כנראה במכה מעבר לאופק, בצפון שמעו את זה נורא חזק, והחבר'ה מהצפון כמעט לא יוכלו לדבר איתנו במרכז ובדרום. אז זה... יש איזו הפרעה עכשיו שרצה מאז שהתחיל להפעיל את ה... נו? כיפת ברזל. שהיא רצה על הערוצים... לא בתדרים שלכם, אבל. זה גבולי. ה-FRS'ים, ה-FRS'ים האמריקאים, התחום של ה... 465. אתה זוכר את התדר? זה ערוץ 3, בעל ערוץ 3, אני לא זוכר איזה תדר זה שם. אתם ג'יפאים? כן. לא אנחנו, רק... אתה כאילו נרתע מזה. אני לא עובר על החוק. הוא עובר מתחת לחוק. כן. יש איזה ערוץ שרוב הג'יפאים מדברים עליו, שהתחיל להיות... אתה שומע איזה פולסים רצים, שבדרך כלל זה של מערכות בקרה, אבל... באיזה אזור? אני כבר נתקלתי בזה עד ליד מצפה רמון. מה, בדרום? לא, גם פה. גם פה? אני ארד לאוטו, אני אפעיל את זה, אתה תשמע, אתה שומע פולסים שרצים. עכשיו, לפעמים זה בתדירות יותר גבוהה, לפעמים פחות. זה מה, לדעתי, זה איזושהי מערכת סינכרון של ה... כי זה, מאז שהתחילו עם ה... כיפת ברזל. עם כיפת ברזל, עם האיכונים שלהם, עוד לפני המבצע. כן, נורא מציקים. כן. שלא יקנו אותך איזה יום אחד. התדרים שלנו יותר נקיים. זה המכשירים האלה, הקטנים. $50. כן, אז יש את התחום האירופאי שנמכרים פה בסופר של השמונה ערוצים, אתה יודע מה אני מדבר? לא, אני מדבר על הציוד שלנו, עזוב. בסדר, אבל זה תחומים מאוד חופים, הם גבולים. יש היום ציודים קטנים כאלה שמכסים תחום אדיר של תדרים. אתה מדבר אוקיי על ה-VHFU. וקונים אותם היום ב-40 וכמה דולר, מגיע לתא הדואר שלך, אף אחד לא יודע מזה, בלי רישיון ובלי שום דבר. ואין מה להשוות בין זה לציוד שאתה מדבר עליו. זה משהו אחר וזה? כפשו פשוט הסינים, כפשו את העולם, אין מה לעשות. טוב, בואו נמשיך הלאה. ציוד, זאת אומרת, תקשורת צד שלישי, הסברתי מה זה, מגשר טלפון, הסברתי. כל הגדרות מופיעות בסטלפון. איפה אתה רץ? אני פשוט עובר על... יש משהו שכמר שהוא. סודיות הקשר ואופי התקשורת. זה לא אצלנו, אין לנו את זה. בטח שיש לך. זה בדף שאלות 200. אתה עונה על השאלות תוך כדי הסברים. אני מסביר, לא עונה על השאלות, אני מסביר את הדברים שקשורים לזה. כי אני אתן לכם לקרוא את זה בספר ולענות. מגשר טלפון זה רק לרמה אחת. אוקיי, כן. טוב, סימני קיו. תפתחו את העמוד של סימני קיו. קיו קוד. תראו, מבחינת המבחן, יש תמיד לפחות שאלה אחת, שחייבים לדעת את מה שנקרא Q-קודים, סימני ה-Q. עכשיו אני אסביר מה זה. ולפחות שאלה אחת שמכילה את הנושא של ה-RST, שהסברתי קודם. Q-קודים דורש לימוד בעל פה. אין מה לעשות. זה לשבת כמו טוקי וללמוד. אין היגיון גם בדברים האלה. מה? אין היגיון בקודים האלה. נכון, אתה צריך להמציא לבד את ההיגיון. עכשיו תראו, מה זה הקיו קודים? מה זה קיו קודים? אני אסביר בקיצור, אוקיי. תראו, הקיו קודים צצו ועלו בעיקר מתוך שידורי המורס לפני הרבה מאוד שנים. אותם קיו קודים שאנחנו משתמשים
בתחביב שלנו הם אותם קודים שהשתמשו במטוסים ובספינות, זאת אומרת גם שירותים אחרים השתמשו בקיצורים האלה. אלה הם קיצורים של שלוש אותיות, שזה מתחיל באות Q תמיד, ואחרי זה עוד שתי אותיות, כאשר במקום להגיד משפט שלם, שתמיד אנחנו חוזרים על, על המשפט הזה, משפט מאוד סטנדרטי, אנחנו משתמשים ב-Q קוד. בסדר? אז ה-Q קודים זה רצף של אותיות, שלוש אותיות תמיד, כדי שיהיה נוח לזהות אותו במוקס, אבל מה שקרה שאנחנו בחלק מהדברים, מה שהיה מיועד למוקס, משתמשים גם בדיבור. זה מנפח לכן סלנג, משפה שכולנו מבינים אותה. קיו-קודים מופיעים עם סימן שאלה וללא סימן שאלה. ואת זה צריך לדעת גם במבחן וגם להבין את זה. זאת אומרת, אם שואלים אותך איזשהו קיו, אני אתן כמה דוגמאות, עם סימן שאלה ושואלים אותך מה זה, אז אתה צריך להציג את זה כשאלה. אם מציגים, שואלים אותך מה זה הקיו-קוד ללא סימן שאלה, אז התשובה. אז התשובה היא ללא סימן שאלה. בסדר? בואו ניקח כמה קיו-קודים. ניקח למשל... QSL? לא, אני רוצה משהו אחר. QRN. QRN. אוקיי, קח QRN. הופיע במבחן האחרון, נדמה לי. הופיע QRN, במבחן האחרון שהיה... NN, עם N בסוף. N הופיע עכשיו? אוקיי. QRN זה עוסק בעצם בהפרעות אטמוספריות. לכן זה יכול להופיע בשתי צורות. QRN או QRN סימן שאלה. כשאתה שואל QRN סימן שאלה, אתה שואל בעצם האם אתה מופרע בהפרעות אטמוספריות. הפרעה אטמוספרית זה הפרעה לא של בני אדם, אלא נניח התפרקויות אלקטרוסטטיות באוויר, ברקים, איזה רעש אחר שבא מהאטמוספירה. למשל, מי שהזין עכשיו, החבר'ה הצעירים שהייתם שם למעלה בתחנה, שמעתם מין רעש כזה. שלג. הרעש סטטי זה זה. בסדר? אז זה היה QRN. אם היה מישהו מפריע בדיבור, היה, אתה יודע, צמוד אליך, מדבר על התדר שלך וכך הלאה, אז אתה אומר שזה QRN דווקא. אבל נעזוב את זה. זאת אומרת, QRN, התחנה השנייה אומרת לך למשל, שהוא לא שומע אותך טוב וכך הלאה, אז אתה שואל אותו QRN סימן שאלה? זאת אומרת, האם אתה מופרע בהפרעות אטמוספריות? ללא סימן שאלה, אז אתה אומר, תשמע, אני שומע אותך 5-9, ב-RST, כן? הריפורט שלך 5-9, אבל פלוס QRN. זאת אומרת, אתה אומר לו, אני שומע אותך 5-9, אבל יש לי גם הפרעות אטמוספריות. QRN לא אמור להוריד את הברירות ברמה מסוימת, אז איך אתה נותן לו 5-9? אתה קובע. כי אתה שומע אותו, הוא נשמע חזק, הוא נשמע ברור. אבל ברקע, כשהוא מפסיק לדבר בין עברה לעברה, אתה שומע את הרעש ככה חזק וטוב. איך אתה מציין את הסימן שאלה? ראשית, אם זה בדיבור, אז אתה יודע, כמו שאתה שואל, אז אתה שואל. אתה יודע, השאלה, איך אתה מסמן בי כשאתה שואל אותי משהו? לא, כשאתה מדבר... במורס, אתה... יש... לא במורס, אבל בוא נגיד אם אתה מדבר באנגלית, אז מה, אתה אומר question mark? לא, אתה כבר אומר באיזשהו... אה, זה באינטונציה, באינטונציה, כן, בדיוק, בדיבור, זה לא... בדיוק. אוקיי. כן, אתה לא אומר לו סימן שאלה, כן. עוד פעם, זה הרבה קודים, אז הקודים מתבססים גם על הפעמים... נכון, בסדר. אתה גם לא זורק QRN, אתה אומר לו, איך ה-QRN? בסדר, הבנתי. בקיצור, כן, אתה מציג משפט. במורס אתה שם סימן שאלה. אוקיי. אז אתה יכול להגיד לו שהריפורט שלו הוא 5-9 QRN סימן שאלה. סליחה, פה רציתי. סימן שאלה. בסדר? זאת אומרת, אני שומע אותך 5-9, אבל אם יש לך הפרעות ב-QRN, אז אתה פשוט משדר את הדבר הזה, זה הכל. הוא כבר יודע, זה הקיצור, זה המטרה של ה-Q-קודים. שאנחנו כולם מבינים מה ה-Q. זה לא סימן שאלה, אתה... מביא את זה שלך יש הפרעות? כן. אם אין סימן שאלה. אם אין סימן שאלה. זאת אומרת, אם אתה תשיג את זה בצורה כזו, 5-9 QRN, אז אתה אומר לו, אתה נשמע 5-9, אבל עם הפרעות אטמוספריות. בסדר? ה-RN הזה עומד למשהו? ממש לא. אל תחפשו... אין היגיון. אין היגיון, אבל אם אתה תמצא איזשהו היגיון, אז זה יהיה פרטי שלך. מאיפה זה נבנה כל הקיואים האלה? אני חושב בשירות הימי. בשירות הימי יש מאות כאלה קיו-קודים, כשהעבירו מברקים, היו במורס כמובן, העבירו את זה בהמון קיו-קודים, החובבים משתמשים בחלק קטן, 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 קטן מאוד. כי בתוך השירות הימי אתה תמצא קיו-קודים, שעוסקים במהירות הרוח, בכמות העננים,
בגובה הגלים. יש QR... אבל יש להם איזשהו דאטה, כלום, זה בסיס? לומדים את הכל בעל פי. זה הבסיס. זה פשוט הולך שוטט. זה לא רציף. יכול להיות שזה רציף אצלהם, אבל אנחנו לא ככה שהתאימנו. מזה אני רציתי לצאת. QRL, תכף דוגמה נוספת ל-QRL. כן? QRL זה האם אתה עסוק. או אני עסוק. כן, מישהו קורא לך, ואתה אומר לו, אני עסוק, כן? יכול לצעוק לו, האם אתה עסוק, עם סימן שאלה. אבל הנה דוגמה שאנחנו משתמשים ב-QRL בשפת הדיבור, כן? אתה יכול לשמוע שני חבר'ה מדברים, אתה אומר לשני, אתה נמצא ב-QRL שלך? זאת אומרת, אתה נמצא בעבודה שלך. בעסק שלך. כן. אבל הנה, הגעתי ל-QRL, אני סוגר. סוגר את התחנה. זאת אומרת, אתה רואה איך שדברים שהיו יודעים בעצם למורס, הפכו לשפת היום-יום, ומי שיושב שם בצד ומאזין לזה, אז... איפה יש את הרשימה הזאת? הרשימה הזו בספר. בסדר? אני אתן לכם את העמודים עוד מעט איפה למצוא את זה. בקיצור, אז יש פרק... שאלה בטוחה אם לא מעבר לכך. בשאלה ברוב המקרים יש כמה קיו קודים. כמה קיו יש, אם שאני אולי אעזוב כבר בגמרנו. יש בערך 32 בכללי, החשובים... תלמד אחד כל יום, עד סוף ה... החשובים זה בערך 11, מסומנים בכוכבית שבדרך כלל חוזרים בכלל. תפוס את היחסים בבחינה. שאלה... איפה יושב בבחינה? אני אצילי אותו. הוא עשה, הוא לא יגיע לבחינה. יופיע שם ברוב המקרים, שאלה עם כמה קיו קודים, שאתה צריך לדעת לענות על כולם. אז זו דוגמה, נתתי איזו דוגמה שתיים, כדי שתבינו מה הקיו קודים אומרים. ואיך נדע את כל השאר? בספר מופיע, יש טבלה. וזה כאילו גם איפה? יש לכם בספר... אין לי פשוט חומרים אחרים, אלא רק לפנות לספר או לחפש באינטרנט, אבל אז תקבל הרבה יותר ממה שצריך. ולא בעברית. למה QRL? אבל יש לי לא מפחיד אף אחד. לא, יש גם מבחן... תראה, זה כל ה-QR קודים. יש לך מפחד, אלה כל ה-QR קודים. הרוב זה כאן הסבר מה זה. ה-QR קודים זה רק השורה הזו, הימנית. וכאן זה איך אתה מתייחס ל-QR קוד עם סימן שאלה, ואיך אתה מתייחס אליו ללא סימן שאלה. בסדר? איזה עמודים? אני אגיד לכם את הכל. העמודים פה זה 274-275. לקראת המבחן תלמדו את זה בעל פה. ברגע זה רק לדעת ולענות על השאלות. נתחיל ללמוד עכשיו בעל פה כדי לזכור את זה עד אז. אתה תשכח את זה עד אז. אוקיי, הדבר הבא. אז זה הקיו קודים והרסטי. אני אתן לכם את העמודים. אני אתן לכם את העמודים, כן. הפרק הבא... יש לכם מה לעשות בבית, אני אתן לכם שיעורי בית. זה דברים פשוטים, רבותיי. תגיד לו שצריך להביא פתק מההורים. מהילדים. מה הציפור? איות ויומן התחנה. אני אתחיל קודם מיומן התחנה. חובה שלנו למלא יומן תחנה. יומן התחנה הוא בעצם איזשהו יומן שבו אנחנו ממלאים את כל פרטי הקשר. אם אנחנו, תחנה שיודעת גם לשדר, אז כמובן עם כל מי שעשינו קשר בדיבור, במורס, שידור דיגיטלי, כל מיני אפשרויות שיש לנו, ואם אנחנו מאזינים, אותו דבר. ממש אותו דבר, וכמובן אתה לא שידרת. אתה רק רושם את ה... תכף נראה מה מבחינת התחנה קולטת, תחנה א' ותחנה ב'. ישנם מספר פרטים מינימליים שאתה חייב למלא, ישנם יומנים שמכילים הרבה מאוד פרטים. היה לי דיון גם עם משרד תקשורת לפני איזה חודש-חודשיים, מישהו שאל אותי כאן קודם על המעבר מדרגה ד' לדרגה ב', שצריכים לעשות איזשהם, למלא איזשהו יומן וכך הלאה, אז הם קשור להם משרד תקשורת, אמרו לי, מה זה כל אחד נותן לנו יומן אחר? כן, הם ידעמו שיש הרבה יומנים. כן, יומן יכול להיראות שונה, רק הפרטים צריכים להימצא בכל יומן ויומן. הפרטים מכילים את הדבר הבא. זה מכיל כמובן עמודות. העמודה הראשונה חייבת להכיל את התאריך. נניח היום אתה התחלת את הקשרים ב-12-12-12. מכאן אתה תתחיל למלא את כל הקשרים שעשית היום. למי שדיברת או למי שהאזנת אם אתה חובב מאזין.
זה אתה יכול לעשות באקסל? יש תוכנות שיודעות לעשות את זה. לא אקסל, אלא תוכנות שהם יודעים אחר גם להדפיס מדבקות ולעשות חיתוכים והמון המון פונקציות נוספות, אקסל לא יפתור לך את הבעיה. מה אם להגיד בדיוק? יש, לא רק ה-HRD, יש המון אחרים, כל אחד מה שנוח לו, כן? הדבר הבא... בתוך איזה שטות לפה לאיפה? זה שעת הקשר. השעה תבוא כמובן לא לפי השעון המקומי שלנו. אנחנו עוברים, עובדים בכל המקרים ב-UTC, מה שהיה בעבר נקרא GMT. מכירים את ה-GMT? גריניץ' מינטיים? כן, זה גריניץ' הזה שם, כפר נידח שם ליד לונדון, שקו האפס עובר דרך הכנסייה שלו וכך הלאה. שעתיים או שלוש, השאלה אם זה קיץ או חורף אצלנו. כן, בקיץ זה שלוש שעות הבדל, אנחנו מקדימים אותם שלוש שעות בקיץ, שעתיים בחורף. הרעיון שכל העולם עובד עם GMT, ואז מי שעשה איתך קשר עכשיו, הוא נמצא עכשיו בשעה שש בערב, אתה אצלך שעה שמונה וחצי, אז אתה יכול, כדי שאנחנו רושמים את השעות לפי ה-GMT, אז אתה תוכל למצוא מיידית של אחר כי עושה, למצוא מיידית איפה היה הקשר. UTC, מה זה אומר? UTC זה... זה שעון בינלאומי ש... שהזמן שלו נקבע לפי החלל. שעון אטומי. לא, לא, לפי החלל. לפי מקום הכוכבים בחלל, זה Universal Time Coordinate. פשוט לא היה דיוק מי יודע מה ב-GMT, היה חסר שם איזה מיליונית השנייה כדי... עברו לדבר הזה. מבחינתנו זה כמו GMT. וכך GMT מתקבל את הגלויות, אתה תראה ש... מי שיש לו גלויות אימהות מאוד ישנות, זה עדיין מופיע GMT. כמובן, אנחנו הרבה שנים לא עובדים ב-GMT, אלא ב-UTC. אבל איך זה כאילו עובד? מה אתה רושם? אתה, למשל עכשיו, נניח עשית קשר עכשיו, אז עכשיו השעה תהיה... 18:35. עכשיו, אצלנו, השעה עכשיו 8:30. לא, טעיתי. אנחנו מקדימים. לא, באנגלי זה 6:30. כן, כן. אנחנו מקדימים את אנגלי. אנחנו מקדימים את האחות, כן. 18:35, בסדר? אחרי השעה, אם היא עשית קשר, או את הקריאה. הזכרת את אנגליה, אוקיי, נניח עשיתי קשר עם G3ABC. או את הקריאה של התחנה שאיתה עשית את הקשר. מי שהזכיר פה את התוכנות למיניהם, אז בתוכנות למיניהם יש את שעה של תחילת הקשר, סיום. ואז גם יש את סיום הקשר. מיותר לחלוטין. זה עובד אוטומטית, מי שעובד בשיטות דיגיטליות, אז בלאו הכי אתה עובד דרך המחשב, המחשב מחובר מכשיר הקשר שלנו, כן? אז המחשב יודע אוטומטית מתי אתה מסיים את הקשר ונותן לך את השעות, עד חלקיקי שנייה אפילו. לנו זה מיותר ברגע זה, לכן אין דרישה לציין את... שעת סיום הקשר, אלא ההתחלה היא חשובה. הדבר הבא שמעניין אותנו, RST. זה RST שלו ושלי. כן? זאת אומרת, RST פעמיים, פעם אחת RST שלי, זאת אומרת, משהו מסר לי, את האיכות שידור שלי, שתיים או שלוש, שלושה מספרים, שניים, אם זה דיבור או מורס, ואת שלו. ‫יותר מה שאני נתתי, לא. ‫יש מצב לשיחת קונפרנס, ‫זאת אומרת, של שלושה אנשים? ‫וואו, שלושה... ‫קבוצה של 20-30 איש. ‫אם תאזין למשל אצלנו, ‫יש גם קבוצות כאלה בעולם, ‫אבל אצלנו למשל ביום שבת בבוקר, ‫יכולים להיות שם... ‫לא מה, אני לא יודע כמה. ‫לפעמים יש לי רשימה כזו גדולה, ש... אז איך אתה דוחף כאן בכזה דוח את כל ה... ‫זה עם מי שדיברת, לא עם... ‫אתה מדבר עם כולם. יש אחד שדבר ושמע כל אחד. כל אחד, אז יש לו שימה פה. יש מנהל שיחה ויש... אז אלה RST, אחרי זה יופיע דברים שמעניינים. זה שם החובב, איתו אתה דיברת. עיר, מיקום. אם אתה רוצה לקרוא לזה מיקום או עיר, כן? כי את המדינה אני יודע. המדינה הרי בקידומת אמרנו. נכון? אז את המדינה אני לא צריך לרשום. אני צריך לדעת את המיקום, את העיר. והערות. בתדר. חסר פה תדר. שכחתי את התדר, בטח. אוקיי. אוקיי, תוסיפו פה תדר שידור בהתחלה.
התדר יכול להופיע כאן בהמשך, הסדר לא חשוב דרך אגב. העיקר שיהיה את כל המדינים. בדיוק, הסדר לא חשוב, אתה יכול לקבוע מה שאתה רוצה. בתוך היערות, וזה עונה על איזשהו פרק קודם, אם היה למשל הודעות צד שלישי, זוכרים? מישהו שהוא לא חובב עברת הודעה משלו, אז אתה רושב פה ביערות, מה היה שם הקשר, העברתי הודעה של סבתא חיה מתה. משה ישראלי וכחל. בסדר, היה הודעה צד שלישי. אם למשל עשו את המאה קשרים כדי לעבור מדרגה ד' לב', אז פה יחתום החובב שאצלו עשית את הקשר. זאת אומרת, אתה הרי שולח, זה הדף שלך, הוא יחתום לך. אבל אתה משתמש בעוד קריאה שלך. אין, לא. סליחה, של התחנה. נכון. נכון. והוא חותם שהוא בעצם נתחת הרשות, האישור לבוא ולהפגיש שם. הוא גם מסמן אצלו? זה נשאר עותק אצלו, בטח. זה הופעל בתחנה, הוא יקבל אחר כך את ה-QSL. הוא חותם על כל שורה. כן. תיאורטית אם זה במחשב, ב-HRD למשל, אפשר כאן לעשות חתימה כללית על ההדפס, כי אין שם מילוי מקום להערות כאלה. יש. אתה יכול לקבוע את הכמות שדות ואיזה שדות שאתה רוצה שם. אתה לא חייב לענות על... להכניס שם את כל השדות. כן, אבל לא ראיתי שהיה שם להראות. אני מוכן לבדוק. אז תיאורטית זה יהיה, אם זה יהיה אפשרי שפשוט חותמים למעלה על הדף שאותו... תראה, ברוב המקרים, בהערות, אתה תראה שהדבר הזה נשאר ריק. איזה הערות אפשרית? לא, בעבר בלוגבוק שמגישים כדי להגיע לדרגה ב'. אז אתה צריך את החתימה. יחתום לך על כל הדף, אין בעיה. אין בעיה. זה בינינו, אתה יודע, בתוך הארץ, אין בעיה. מעבר לזה שאתה ממלא כזה דוח לעצמך, לאיזה צרכים עוד משמש? זאת אומרת... מחר אתה תקבל QSL מאותו בן אדם, נכון? אוקיי. יופיעו כאן באיזשהו מקום עוד שתי עמודות, send ו-receive, של ה-QSL. ואז אתה מתחיל לסמן, קיבלת ממנו QSL, אתה מסלם פה V או X או מה שאתה רוצה, סימן שקיבלת. או נניח לחובב הזה מלמטה, אתה שלחת לו. לא, זה שליחה, כן? קיבלת פה. חובב הזה שלחת, פה אתה שלחת QSL. אתה מחכה לתשובה, שיחזיר לך QSL. אתה מסמן אחר כך, זה לצרכים שלך, זה לא איזשהו... אתה מתחשבן. לא, זה לא איזשהו מסמך ש... יכול להיות מסמך מאוד חשוב. המסמך הזה מאוד חשוב, אני אתן לכם דוגמה, בסדר? באו ואחד השכנים בא והתלונן שאתה מפריע לו בשעה 11 בלילה, והוא שלח הודעה למשרד התקשורת, בואו תסגרו לו את התחנה. טוב, אתה אומר, תשמעו, יש לי פה דוח רשמי. אני בכלל לא הבנתי בשעות האלו. אתה מבין? אני שם, זה רק משהו שהייתי מעורב בזה, לכן אני זוכר את זה. אתה לא יכול לדעת למה זה ישמש. מבחינת משרד התקשורת, אתה חייב למלא דוח כזה. ואני, הוא נשאר אצלי, אני לא מעביר אותו. כן, כן. אנחנו שומרים דוחות מלפני 40-50 שנה, אז זה... זה ההוכחה שבעצם עשית את הקשרים. האישור זה בעצם ה-QSL שקיבלת. יש כאלה שלא שולחים. נכון. נכון. בממוצע אנחנו מקבלים סדר גודל 30-50% ה-QSL שאני שולח. QSL במייל לא תופס. כן, תופס. תופס? יש היום גם תוכנות, אתרים יותר נכון, נקרא לזה, שאתה יכול להכניס את ה-QSL שם, בצד השני מדפיס. תעשייה של כסף שלמה. יש, יש. מה? זו תעשייה של כסף שלמה. היום אולי פחות, כי זה רץ באינטרנט, אבל... לא, גם באינטרנט לוקחים כסף על הדבר הזה. ברצינות, אולי. בהתחלה אולי לא, אחר כך האתרים היותר ידועים מתחילים לקחת. כן, זאת אומרת, יש את האפשרות הזו, יש כאלה שאוהבים את הנייר. עכשיו נשאר לך להסביר את מה זה QSL. QSL? זה הגלויה. ראיתם גלויות כאלה? לפני שבועיים? לא ראיתי שהיו גלויות. אוקיי. אז אם אני לא אשכח, אני אבין. אתה יודע אחת מלמטה? יש לך כזה? יש כמה. אז תביא לי כמה. תביא. לא חשוב, גלויה, הבנתי. לא, זה חשוב, זה חשוב. שזה גם קיו קוד. אבל זה לא איזשהו דוח שאתה פעם ב-X זמן צריך לשלוח משרד בקשר למישהו... לא, ממש לא. אני לא חושב שיש הרבה בארץ שלא דואג שזה יהיה מלא ו... זה לא מעניין אף אחד רק אם יקרה משהו ורוצים לחקור אחורה מה... לא, זה מעניין אותך. לא, הוא צריך להוכיח אחרי זה גם. זה מעניין אותך, אני אומר, בחוץ, אף אחד לא ישאל אותך, כן, לא, אלא אם כן, קרה משהו ואז יבואו. בחוץ לא. משרד התקשורת יכולים לבוא ו...
לא יבקשו, רק אם מישהו יתלונן או שהיה איזה אירוע חריג. אבל זה חלק מאיזה רכוש שאתה מייצר לעצמך. כן, כן, ברור, לא, אני חשבתי שיש בזה איזשהו משהו שהוא מחייב את הנייר, אתה רושם לעצמך מה שאתה רוצה. זאת אומרת, אתה לא חייב לעבוד... לא, לא, במבחן אתה חייב לדעת את זה, וזה... בסדר, זה... המבחן זה מבחן. כן, בואו נשמע את השאלה. אני עם ה... אני כאילו צריך את הרישיון לתחום של הטיסנים. זאת אומרת, אני בגדול כרגע לא מתכוון לקחת מכשיר לדיבור. מה זה טיסנים? מטוס, טיסן. לניווט שלו? כן. גם אתה צריך רישיון. כי הרדיו משדרת ב-UHF. לא, אבל יש סטנדרים שהם תדרים סטנדרטים בינלאומיים שאתה לא צריך לשאול? כן, זה 2.4 ג'יגה הרץ. אוקיי, אם אתה עובד ה-2.4. יפה, אבל אני צריך UHF. אז UHF אני צריך רישיון... הרישיון שלנו לא תופס עבור משדרי טיסנים וכך הלאה, כי זה לא בתחום שלנו. זה מסדר... אני חושב שזה רדיו. כן, אבל זה לא בתחום שלנו. 35. לא נראה, יהפוך להיות חובב ככה. אני לא... לא משנה. העניין שלא יהיה לי עם המכשיר הזאת, לא יהיה לי מי לדבר, כי המכשיר לא מדבר. אז אין לי יומן. אין לך יומן, אבל זה לא קשור לתחביב שלנו בכלל. אני בכלל לא יודע אם צריך רישיון בתחום ההוא. אני ממש לא יודע. לא יודע, בארצות הברית כל מי שמתעסק עם UHF ברדיו של הטיסן, הוא לוקח רישיון... חובר רדיו. יאללה. כי גם יש את הקטע הזאת של שידור וידאו. זה בסדר. אבל על איזה תחום תדרך? אני לא יודע. שידור וידאו זה 5.8 ג'יגה הרץ, והרדיו זה 433 ב-UHF. אסור לנו לעבוד. אסור לך לעבוד בזה. רישיון חובר רדיו מותר. יש בעיה עם מה שאתה אומר לי. כי בתחילת כל שידור ובסוף כל שידור אתה חייב להזדהות. נכון. וברגע שאתה עובד עם משהו... יש מכיר אחד במיוחד שעושה את זה. אה, שעושה את זה? היא משדרת בעוד... בווידאו, אתה רואה בווידאו את ה... עד לפה, אני לא מכיר את זה. ובמקשיר היא משדרת את ה... אני... אם תשלח לי איזה קישור לאתר שאני... מעניין לראות את זה, אני לא יודע מה אתה מדבר. אוקיי. אלה קיוסל. קיוסל... יש יותר יפה. אוקיי, בוא נסתכל על קיוסל הזה. זה QSL, מה שיש לנו ברוב המקרים, זה יכול להיות הכל בצד אחד ויכול להיות מחולק לשני צדדים, בסדר? יש לנו QSL מניו יורק, אתה רואה, קילו 2, ה-K זה ארצות הברית, דרך אגב מישהו כאן העיר לי קודם שזה נכון, שהאמריקאים גם קיבלו את ה-A, את האות A בהתחלה, נגמר להם ה-W, נגמר להם ה-K, קיבלו את ה-A, אז יש גם אותו קרש מתחילים ב-A, קילו 2 TQC, זה אותו קרש שאיתו החברה האלה דיברו, ניו יורק, USA, ואני לא יודע מה כתוב פה עוד, וכו'. כן. ובצד השני, כבר אתם יכולים לראות, הבחור הזה עובד עם איזושהי תוכנה, במקום להתחיל לרשום את כל הפרטים, התוכנה מיידית הוציאה מדבקה, והוא הדביק את זה. אנחנו מאוד פשוט וקל, בעבר היינו לוקחים וממלאים בכתב יד, וזה בסדר, והכל בסדר. אז ב-22 ליוני 2005 היה הקשר, השעה הייתה 21:55 UTC, אני אביא לך כך תראו את זה. הקשר היה על 14 מגה הרץ, זה התדר שלנו אנחנו שירים. ה-RST היה 599, זאת אומרת זה כבר היה מורס, אתם רואים לפי ה-599, ואופן השידור, המוד היה CW, CW זה מורס. אנחנו נדבר על דברים האלה, קרי ווייב, אנחנו נדבר על זה. ואז הוא מבקש, PSE, זה הקיצורים שתכף אני אדבר עליהם, זה פליז, QSL, הוא רוצה QSL כזה, 73, מיטב הבריכות, זוכרים? זה 73, DE, קיצור עוד פעם, שיותר מדבר על זה, זה מעט, BIM, השם שלו, כן? ואז הוא כותב, please send your QSL to, כן? ויש לו אפילו את הכתובת, וכו' וכו'. כמובן, אנחנו ברוב מקרים לא שולחים את זה ישירות, זה יקר מדי, אני לא יודע כמה עולה בול היום לשלוח דבר כזה בדואר. מי שחבר אגודה, ברוב המקרים אוסף כמה קילו של כאלה, או כמה שיש לו, כן? מעביר את זה לאגודה, והאגודה דואגת להעביר את זה לארצות הברית. זה יוצא לנו הרבה יותר זול, אנחנו פשוט שולחים חבילות על חשבוננו, חשבון האגודה. אנחנו מחלקים את זה כשיש לנו חבילה של כך וכך קילו לארצות הברית,
זה יוצא כחבילה ל... פקוון זה מדינה יותר נדירה ממה שארצות הברית. אם זה מדינות מאוד נדירות, אתה ברוב המקרים אתה תשלח גם כסף בפנים כדי שתקבל בחזרה את זה. אתה שולח לו שם איזה דולר שניים בפנים, ככה בלי שאף אחד יראה, והוא מכניס את זה לכיס שלו, ואז מחזיר לך בחזרה. זה באמת יגיע? כן. זאת אומרת, תשמע, זה חובר רדיו, זה... יוצא, יש כמובן משלחות... הדור שניים יועד לאדם בדואר? יוצאות משלחות לכל מיני מקומות נידחים, וכל משלחת כזו עולה עשרות ואלפי עשרות דולר. להגיע עם ספינה, עם מטוס, ואז חובבי הרדיו בעולם רוצים קשר עם אותו חור נידח. אבל אותם חובבים רוצים איכשהו להחזיר לעצמם את הכסף. הם השקיעו אלפים אלפים של דולרים כל אחד ואחד. ועל ידי זה שאנחנו בעצם שולחים להם את זה לא, יש, לא דרך הבירו שלנו, אלא שולחים את זה ישירות, ואם בפנים זה שני דולר, אז הם מחזירים לך את ה-QSL, והיה שני דולר, שניים ועוד שניים ועוד שניים, זה מממן להם את המשלחת. דרך אגב, רק כבר אגיד לך, גם אנחנו נחשבים למדינות מסוימות. חור. כן, אתן לך דוגמה. אני יודע, עכשיו אין כל כך תנאים, אבל בתקופות שהיה לנו שהתנאים טובים מאוד עם היפנים, יפנים יש שם לא יודע, איזה מיליון חובבים, לא יודע כמה, וישראל עבורם זה קצת בעיה, כי אין הרבה חובבים מישראל. אתה לא יודע כמה, כשהייתי מתיישב איזה יום ככה, מכביס שם אחד אחרי השני, למחרת הייתי מקבל כמויות של דולרים בתוך הדואר. ממש. טוב, אני נוהג גם להחזיר כי הוא עושה לי, אז אין בעיה. הבעיה כאלה שלא מחזירים. כמה שנים אתה בחובבות? אני יכול להגיד לך בדיוק. הוא הולך לדבר לך מה שחסה כמה. לא, לא, לא. הדולרים האלה כבר לא קיימים. לא, לא, לא. אני רואה את עצמי בתחביב, אמנם לא הוצאתי אז רישיון, בשנת 63, שאז ראיתי מעבר לכביש בגבעתיים, קבוצה של חבר'ה צעירים, זה היה בחוף שגדול מכיתה ז' כיתה ח', ובין השאר אני רואה אחד מהחבר'ה שלי מהכיתה. קראו לו תום משהו. ואז אני הולך שם, מה אתם עושים פה? ואני רואה כל הם מסתכלים בשמיים, מה יש להם מסתכל בשמיים? זה 20 חבר'ה מסתכלים בשמיים. זאת אומרת, אתה לא רואה, מתקנים שם אנטנה. ואז בא אליי חובב רדיו שהיה מדריך שם, רבי כסרבה DC, ואומר לי, בוא. לקח אותי, הושיב אותי גם בקורס, ישבתי שם, רימדתי אז כמה זמן. קראו לו איגוד הקריסטל? מה? קראו לו איגוד הקריסטל? קוראים לו גם עכשיו, איגוד הקריסטל, אתה נשמע, אתה אהוב אותו. כן, אדם בוגר כבר היום, בשנות ה-80. אני בזמנו, יכול להיות שהייתי בין הילדים ש... אבל לא המשכתי. לא, בכמה אתה היום? 61. ‫יש בינאיים סיבי. ‫-יש לו קשר, לא, יש לו קשר. ‫בנו שם את ה-H-B9 CV, ‫ליד הבית כנסת? ‫אני זוכר שזה היה בחוף שנקין בגבעתיים. ‫-ליד הבית כנסת? ‫לא זוכר בדיוק. ‫-כן, כן. ‫אתה זה שהרבצת לו. ‫כן, כן, נכון. ‫בדיוק אותה שנה. וזהו, באותה תקופה לא הוצאתי את הרישיון, כי... אני שואל את זה יותר, כמה כאלה אספת עד היום? זה הולך אצלי בקופסות נעליים. אני מעלה קופסת נעליים, שם אותה בבוי, ומעלה עוד קופסת נעליים. סתם מתוך סקרנות, אנחנו מדברים על איזה 45 שנה בערך. עשרות אלפים, מאות אלפים. תראה, אתה מגיע לתחרות, אתה עושה כמה אלפים ביום. זה עדיין, המסות האלה רצות היום, או שכבר פחות? תתפלא. אני רואה, יש לנו חבר'ה שכל איזה כמה שבועות מביאים קופסת נעליים שלמה כזאת. מה אתה אומר? כן. וגם מקבלים ככה. אצלי בבית, חובב אחד, דוב עשה תחרות CW האחרונה, עושה 3,662 קשרים ב-48 שעות. אתה מבין? הוא הגיע, מקום ראשון באסיה, אתה יודע? כן. אני למשל שונא את התחרויות. אין לי את הכוח לזה. כי אתה צריך לשבת 24-48 שעות. מדברים יותר מחברי כנסת אלה. הוא עשה 80 קשרים בשעה, תחשוב איזה קצב. כן. טוב, אז זה נקרא QSL, כן? ה-QSL זה שם של הגלויה, אבל זה גם Q קוד. אז מי שמודד פסמתי את האחרים, תוכלו לראות. היותר יפים מודבקים למטה. לא, בסדר. שתיים לדקה. ארבע-זד חמש, זה חובב ישראלי. אתם רואים, ארבע-זד, זה קידומת של ישראל. דרגה... חמש, זה דרגה ב'. זה יוסף משהו, לא? ו-J-O. ג'ויוט אוסקר. מה, גם שולחים אחד לשני גלויות? כן, אתם מבקש. הוא שולח לדוגמה, הוא שולח לכולם. אבל
אבל... אני לא אשלח לך, גדי. אתה תבוא לקחת. טוב, מה זה לשלוח? הם שם אותם במשרדי האגודה וזה כבר יגיע. תאמין לי, יותר זה ללכת לדואר. כן. רק בשביל להגיע לתל אביב. כשיש לך עוד קלמי שלך, אז אתה משדר מהתחנה שלו שלך. לא יודעים איזה. אתה מציג את הקלמי שלך או שאתה תחנה שאתה משדר מהתחנה? תראה, השאלה היא מצוינת. אם אתה באותה רמה של שמורות הציון. הוא שאל שאלה, יש לו עוד קריאה. ונניח שיש לו אפילו דרגה ב'. והוא בא לשדר מהתחנה של חבר, או תחנה שלי, לקח צורך דוגמה. והתחנה שלי היא ב' ואפילו אולי דרגה א', כן? האם הוא יכול לשדר? ואם הוא יכול לשדר, עם איזה עוד קריאה הוא משתמש? שלא. אז אתם צריכים להבין, עוד הקריאה הוא עוד קריאה של התחנה. הוא לא שלך. וזה מופיע גם באחד המקומות בשאלות. הוא לא, הוא לא אישי שלך? לא. הוא של התחנה. לכן ברישיון שלך, הוא בעצם שלך, כן? אבל הוא מוכר כאות הקריאה של התחנה. זאת אומרת, אם באת להפעיל אצלי, אתה מפעיל עם אות הקריאה שלי, אבל אתה רואה מעוניין בקיוסל, נכון? עם השם שלך. אז מעשית, אתה אומר לו שהמפעיל הוא... נניח, אתה בא אליי, כן? אתה אומר... 4 זה 1 PF, אבל המפעיל הוא 4X4ABC, או AB, אתה מבין? ואז הוא יודע, הצד השני יודע, והוא ירשום ברימארקס, בהערות, שהמפעיל, אופרטור, הוא 4X ABC, בסדר? אבל מבחינת המיקום, אתה עובד לפי תנאי הרישיון של התחנה. כי למשל, באת אליי, אתה בעצם מפעיל תחנה של דרגה א', אתה מבין? או נקרא דוגמה אחרת, אלה של ד' שרוצים לעבור, לדרגה ב'. אז נניח הוא רוצה לבוא דרגה ב', הוא חייב לבוא נניח אליי או לתחנת מועדון. אז הוא בא להפעיל אצלי, אז הוא בא ואומר שהוא מפעיל מ-4Z1PF, אבל בין השאר רוצה לקבל את הקיוסל, אז הוא אומר, אבל הוא 4Z7, 4Z7 זה קידומת של דרגה ד', כן? 4Z7ABC. הצד השני יודע, והוא רושם בעצם את שני אותות הקריאה, ואם הוא בסדר, הוא שולח בעצם שני קיוסלים. אחד על אות הקריאה שלי, ואחד על אות הקריאה שלי. בסדר? אבל העוד קריאה והרישיון הוא של התחנה. לכן, על הרישיון יש כתובת. לא רק השם שלך, אלא גם הכתובת של התחנה. ואם זה תחנה ניידת? לא חיית רישום של האוטו? איפה אוטו חולה? תשמע, אלה שאלות טובות מאוד. בדיון שלפני שנה בערך, שנה וחצי, משרד תקשורת, הם הוציאו רישיונות חדשים, כן? אז עלתה השאלה הזאת, ואנחנו בעצם נפנפנו אותה, אמרנו, אין צורך, אתם... כלי רכב אנחנו מחליפים כל יום שני וחמישי. הרישיון שלנו הוא רישיון לחמש שנים. בחמש שנים רובנו נחליף בטח את הרכב. פעמיים שם. ואז אנחנו משגע... אמרנו, אתם רוצים שאנחנו נשגע אתכם כל הזמן? כל שנה, כל חודש, כל חצי שנה מישהו יחליף לך אוטו. יש מישהו שאוטו הוא לא שלו, הוא של העבודה. מה אתה תעשה? אתה תיתן רישיונות... בוא, עזוב את זה, בוא תשאיר לנו רק את הרישיון שלנו, תתייחס לזה כאילו שזה רישיון הפרטי של הבן אדם ולא רישיון התחנה. מבחינת החוקים, עוד פעם, הרישיון הוא רישיון של התחנה. אנחנו משתמשים בזה, גם לרכב, גם כשאנחנו יוצאים... לשייט וכאלה. כן. זאת אומרת, אם אתה מחזיק כמה מכשירי, כמה תחנות, אבל כולם... אתה צריך רישיון לכל מיקום ומיקום. זאת אומרת, אם יש לך תחנה בבית ותחנה בעבודה, זה כמו שיש לך טלוויזיה בבית וטלוויזיה בעבודה. אתה משלם עבור הטלוויזיה בבית ועבור הטלוויזיה בעבודה, נכון? לא. אתה לא משלם בכלל. אתה משלם... אם אתה מחזיק בשתי בתים, אתה משלם אגרה אחת. מה פתאום? שתיים. בואי, אתה עבריין. שתיים. מותר לך באותו בניין... אמרתי לך שאני לא מכיר אותו כמו כל. באותה דירה מותר לך להחזיק כמה מקלטי טלוויזיה. אבל אם זה בכתובת אחרת, אתה צריך לשלם אגרה נוספת. אפילו אם אתה מרים את הטלוויזיה ומביא את זה אחד? אז תגיד שזה פורטבל, סלאש פי. לא, אבל עזוב, זה איזושהי סוגיה אחרת. אגב, זה מה שקרה עם אגרת הרדיו ברכב. אבל עכשיו הכניסו... זה בתוך שיירות הטסט. לא, שם הייתה בעיה עם חרשים שביקשו מהם לשלם אגרת רדיו כשנוגעים ברכב. אז אמרו, זה לא סביר שחרש ישלם אגרת רדיו, אז היום זה מוכנס דרך משרד הרישוי בו. כן, היום, הרבה שנים. זה לא נפרד, זה לא שני אישורים. אבל ברגע שאתה מציג תעודת נכה או חירש, אתה מקבל הנחה. כן, כי מורידים לך את הרדיו.
לא רק את הרדיו, מורידים לך עוד כמה דברים שם. לא, כי התעודת נכה... את האוזניים. תעודת נכה. אתה משלם איזה 30 שקל על רישיון רכב. לא כל ה-1,000 שקל שם זה הגל רדיו. זה לא הגל רדיו, הרדיו הוא מקום קטן. נכון. יש לי שאלה. כן. יש לי מכשיר בבית ומכשיר ברכב. כן. איך זה עובד אז? אותו רישיון. אותו רישיון. אמרתי שאנחנו בעצם ביטלנו את הרישיון של מיקום אחר. זאת אומרת, ברכב, בספינה, אף על פי בספינה כן יש להם בעיה, כי יש להם גם רישיון ברוב המקרים, שמשרד התקשורת על המכשיר המסחרי שלהם שם. שלא שפה עובר, אז אם אתה מחזיק שני מכשירים, אחד בבית, אחד בעבודה, אתה צריך להוציא שני רישיונות? בעיקרון, כן. ולא בעיקרון, זאת אומרת, איך זה מתפקד? רגע, בגלל שזה... אף אחד מאיתנו לא עושה את זה, אני אגיד לך את האמת, כן? זה בגלל שהוא נייח? כן. כן. הם יתחילו פשוט לשאול שאלות, כי הם לא ידעו לעכל את זה. אבל עוד פעם, הרישיון הוא לפי המיקום, לפי מקום המכשיר. דני, אתה שלחת לנו בעבר, דני שלחנו בעבר את הרישיון שלו, ויש שם את כל הציוד שיש לו. נכון. אתה מכניס את המכשיר הנייד של האוטו לאותו מקום? כן, חייב. כן, כן, כן. למרות שהוא לא נמצא בתחנה. כן, כן, כן. זה מכשיר שלך, שהוא רשום גם משרד תקשורת, כשאתה רוצה למכור אותו לי, אז מעשית אתה שולח, שנינו שולחים מכתב משרד תקשורת, אתה שולח מכתב שמכשיר שנקרא A, B, C, D, הוא עבר למשה. אני שולח מכתב למשרד תקשורת שאני קיבלתי מכשיר A, B, C, וברישיון הבא הם יעדכנו. הם מיד מעדכנים, במשרד הנתונים ממך מורידים את המכשיר, שמים אותו על השם שלי. ובחידוש רישיון הבא, בתקווה שהוא אצלך, הוא יופיע שם. נכון. זה אותו דבר עם יבוא של מכשירים? כשאתה מייבא מכשירים עם אישור, ואתה מוסיף אותם לרשימה, ואת ברישיון הבא זה יתעדכן? כן, כן. דווקא הדבר הזה, אני לא יודע, מי שם שמעתי אתמול בבוקר, אתמול שלשום, דווקא מאוד התפעל. הוא רוצה להזמין איזשהו מכשיר מארצות הברית, הוא התקשר למשרד, התקשרו אליו כרגיל, 19:00 או 20:00, איימן התקשר אליו, שאלת לו בדיוק איזה מכשיר, הוא ענה לו, למחרת בבוקר היה לו פקס עם האישור ליבוא. למחרת, אתה מבין? זה לא היה אוסקר מייק בבוקר, גם 7:00 כשאני נוסע לעבודה, אז... אני שומע אתכם. אז אוסקר מייק, לא אוסקר מייק התרשם, מה כל כך מהר, לא צריכים את מרים כבר. מרים מחובבת רדיו שעבדה במשרד התקשורת, היא פרשה. כן, אז זה דווקא דפק צ'יק צ'אק. אוקיי, אז זה... הסינים לא צריכים רישיונות יבוא. מי? הסינים, מה שאמרת, $40, שם שמגיע לתא דור. נו. הוא לא צריך רישיון יבוא, הוא שולח לך בכל מקרה. תשכח מזה, הסינים אסור להם להפעיל תחנות. אם נגעת בסין, סין, יש רק תחנות מועדון. אסור לך להחזיק תחנה בבית. זאת אומרת, אם אתה שמעת תחנה סינית, זה אך ורק תחנת מועדון. היה דבר מאוד מעניין, שזה עלה פעם נוספת, הייתה רעידת אדמה, לפני איזה 1.5-2 years. יודעים שהחובבי רדיו צריכים להסתדר, כי יש להם ידע מעבר להפעיל את המכשירים, הם גם מבינים מעבר לזה. הצבא שם חילק מיידית מכשירים לחובבי רדיו, שיש להם רישיונות, כן, אבל אסור להם להחזיק בבית, כדי שהם יבנו במהירות רשת הצלה באזור שהיה שם את רעידת האדמה. וואלה. אין היום חובבי רדיו בסין, לא רק היום, מעבר הרחוק, שיש להם תחנות בבית. כולם זה תחנות מועדון. אז זה ככה... יש היגיון שעומד מאחורי זה, או...? סיני. משתרת אותו על... היה להם אנשים עם סנפות. אבל הם יודעים לייצר מכשירי קשר. לא, בעניין אחד זה מועדון, הוא... תראה, יודעים לייצר... כל מיליון סינים זה מועדון אחד. כן. יודעים להעתיק. כן, הם מעתיקים טוב אבל, אין מה לומר. תשמע, יש להם מיליון ידיים אז לא. אוקיי, אז ביחס ליומן התחנה זה דבר הזה מבחינת איות. מי שהיה אצל סוכן נסיעות כלשהו, והוא שמע את הסוכן נסיעות מעבירה את הפרטים שלו בטלפון, אז ברוב המקרים הוא שמע אותו אומרים, מעייתים לך את השם, כן? בעברית כמובן, הם שרצו להיית את המילה משה, הצד שני אולי לא שומע בדיוק שזה משה, כן, משה אין בעיה, אבל איזה מילים אחרות שהן קצת בעייתיות. אז ברוב המקרים אתה שומע שהוא אומר, עוד פעם בעברית, יש לו מילים בעברית. כן, בדיוק, כל מיני אותיות כאלה בעברית. קרמל. אצלנו זה קיים, ובאנגלית, מהסיבה שגם בתקשורת, בעיקר כשיש גם רעש, אתה קשה לך לתפוס את מה השני אומר לך, כשהשני לא אומר לך מילה מאוד מאוד ידועה, אלא אומר לך נניח עוד קריאה. אז הוא אומר לך נניח בי, בתוך עוד הקריאה. מאיפה אתה יודע אם זה בי או פי?
או אין נועם, או אתה יודע, מי כאלה. ולכן לכל אות יש לנו איזושהי מילה מוכרת וידועה, וקורה כאן שני דברים. יש מילים סטנדרטיות, כמו A זה אלפא, כן? B זה בראבו. B זה בראבו, כן. תשמעו די הרבה באוויר אנשים שמאייתים בצורה לא תקנית. ולהגיד לכם את האמת, רובנו מאייתים לא תקנית. למשל, I, אני יודע שה-I האיטלקים מאייתים כאיטלי. איטלי. זה אינדיה. המילה האמתית זה אינדיה. נכון. זאת אומרת, התקנית, זה אינדיה. אבל אם פונטית לשמיעה, איטלי יותר ברור. כי אתה מכיר את זה יותר טוב. לא, אז ככה אני אומר, אז יש את התקני, למבחן אתם צריכים לדעת את התקני. איזה תקני אירופאי, זה משמעותי, לאמריקאים יש אלפאבית פונטי? אין דבר כזה. רשמי שלהם? לא, זה בכל העולם זה אותו דבר. הם מצטעים בכלל אחר. שונה משהו בספר? כן. תראה לי את זה, אני מוכן... רוב הדברים הם שמות פשוט. פשוט שמות של אנשים. אין דבר כזה. אתה מדבר עם אמריקאים, אתה רואה, הם עובדים לפי התקן. כן, אתה... לא קראת כנראה באתר שמתאים לחובבי רדיו. אני לא יודע איפה קראת. זה תקני בכל העולם. אנחנו אחר כך משתמשים, אתה יודע, בכל מיני כאלה דברים כמו, הזכרת קודם את ה-MM, מיקי מאוס. כן? זה מיקי מאוס, כבר יודעים מה זה, כן? מייק מייק. זה מייק. זה עוד הייתי צריך להגיד מייק מייק, אבל להגיד פעמיים מייק מייק, אז אתה חושב שאולי הוא מגמגם בצד השני. אז... אז יש את הלא תקניים, אנחנו מהר מאוד לומדים את זה, בעיקר הספרדים, יש להם כל מיני דברים יוצאי דופן, אבל אנחנו מתרגלים לזה. במבחן שלנו אנחנו צריכים לדעת את ה... רק את האנגלית? בעברית לא צריך לדעת? אין לעברית. אותות קריאה הם באנגלית, השמות הם באנגלית. כן, זה הכל באנגלית. אתה מבין? אז... יש לדעת הדבר הזה, ולכן במבחן, ברוב המקרים, אם אתם מסתכלים פה על המבחנים, על השאלות של 400, אז הנה, זה מבחן שהיה פה, היה עם הרצליה, של 402, קצת היד באלפא בטא פונטי, בינלאומית המילה הרצליה. זה מבחן אמריקאי. לא חייב להיות. קורא לשם שונים. לא חייב להיות. יכולים לתת לך את זה גם כמבחן אמריקאי. הרצליה מתאים ל-א', הוטל אקו, רומאו, זולו, לימה, אינדיה, ינקי, אלפא. תשובה שנייה, מחליפים לך שם, אני לא יודע, איזה עוד... שימו לך איטל. במקום... בקיצור, לוקחים משהו שהוא לא תקני, וזו התשובה היא לא נכונה. אתה מבין? אז שאלה כזו חסרה לעצמה וחוזר כמעט כל מבחן ומבחן, אז צריכים ללמוד את הדברים האלה, והם מאוד פשוטים, סך הכל כמה אותיות יש לך. חלק גדול זה דברים מאוד הגיוניים, כן? טוב, אז זה החלק הזה. החלק הבא, שאלות 500 זה ה-Q-קודים, מה שדיברנו קודם, תראו את נראות שאלות. יש לפרש את סימני ה-Q-קודים וכו' וכו', חלקם סימני שאלה, חלקם ללא סימני שאלה, חלקם נתון ה-Q, אתה צריך לדבר את המשפט בעברית, יש כאלה שנתון המשפט בעברית, אתה צריך לכתוב מהו ה-Q המתאים, כן? תסתכלו בבקשה על שאלה 501. גם שאלה שחוזרת על עצמה בווריאציות שונות. כיצד תגיב כחובב רדיו הנמצא בארץ לקריאה הבאה? עכשיו אני אתרגם לכם מה כתוב פה. 501. ואחד. בסדר? סיק יו. סיק יו. כן? כמו ICQ. כמו ICQ, זה בא מפה דרך אגב. כן, ICQ בא מכאן. הם קשורים לחובבי רדיו, החברה הצעירים שיעשו את ה-ICQ. DX, DX מחפשים תקשורת למרחקים גדולים. DX אומר, אני רוצה מרחק גדול. אתה לא תגיב. ולכן, אם אתה שומע פה מישהו, חבר שלך מעבר לכביש, קורא DX, אתה יודע שהוא לא רוצה לדבר לך, הוא מחפש תחנה רחוקה. DE זה מעט או כאן. כן, 4X4QH, תחנה ישראלית, 4X קידומת. 4 זה המספר בין הקידומת לסיומת, ו-QH זה הפרטי שלו. אז לכן, איך תגיב לקריאה כזאת? לא תגיב. יש שם את הפה, זו סיבה פשוטה שהוא מבקש, הוא קורא קריאת DX. מה זה DE אמרת? מעט, כאן. אה,
אז התשובה זה לא מגיב. לא מגיב, כי התחנה מחפשת תחנות רחוקות. אבל מה אמר שפול שהוא כאן? כאילו, ברור שהוא הולך להגיד איפה הוא ומי הוא, אז למה שיגיד די? לא, כדי שאתה תדע שהוא 4X, ואם אתה 4X אתה לידו. מה זה 4? אבל הוא תמיד נותן את הסימן קריאה שהוא מתחיל. 4 זה תחנת מועדון. אז למה שאני אגיד זה תחנת מועדון? השם שלי זה אקסיק. לא, לא. ואנחנו יודעים שהוא. לא בכלל. לא. בשידור מאור זה נשמע מאוד חד, כן? הדאי, כן? דאי, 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 זאת אומרת, ואז אתה יודע, הנה עכשיו באה אותה קריאה שלך. זה הנועל, ככה אנחנו משדרים, כן? אתה בעצם אומר לו, יאללה, עבור, מה שאנחנו קוראים בעברית עבור, כן, זה כאילו עבור, רק פיש אחרי זה יש גם איזשהו אות לעבור. טוב, מה יש לנו פה עוד? כן, עוד משהו. זה לא מופיע אצלך בספר. מאיפה אנחנו אמורים לדעת את ה-DX וה-D? מה, מה? מאיפה אנחנו אמורים לדעת את ה-DX וה-D? זה הקיצורים שמופיעים בספר, אמרתי, יותר אתם תעמודים. יש כמה קבוצות של קיצורים, תכף אני אסכים. מעבר ל-Q ומעבר ל... כן. זה שאנחנו צריכים ללמוד בעל פה? כן. יש מהם זמן קטן, שם זה הגיוני. יש שם משהו שאנחנו צריכים ללמוד בעל פה? את הכל. אתה רואה, זה רק פשוט, לא צריך לברור שום דבר. כמה יש לך ללמוד? זה כל הקיצורים. שנייה, רבותיי, זה תרשמו לכם כי זה לא מופיע בספר. בשידור מורס יש חבר'ה שמשדרים במהירויות אדירות. זאת אומרת, כשאתה מאזין, אתה לא מורגל בזה, אתה שומע מין צפצוף כזה, עם פה הודעה חדשה, אתה לא שומע שום כלום. כן, יש חבר'ה שמשדרים במהירות 30-40 מילים בדקה. שזו מהירות מאוד מאוד גבוהה. מילה מוגדרת אצלנו כמילה בעלת 5 אותיות. זה נחשב כמילה ממוצעת. המילה הבסיסית לשידור היא המילה פריז, זאת אומרת, כשאתה רוצה לבדוק את מהירות השידור שלך, אתה בודק כמה פעמים המילה פריז נכנסת בתוך השידור שלך, וזה מהירות השידור. זה התקן. זאת אומרת, אתה משדר במהירות מסוימת, אתה רוצה לדעת מה המהירות, אז אתה בודק כמה אותיות שידרת יחסית למילה פריז ששודרה באותו פרק זמן. בסדר? הבעיה שמשדרים כל כך מהר, לפעמים השידור הוא שידור אוטומטי שנעשה דרך המקלדת, היום, כן. ואנחנו חייבים להזדהות בצורה כזו שגם אחרים יכירו וידעו מי אנחנו. זוכרים? אסור למשהו סודי, כן? זה חייב להיות גלוי. אז קיימת תקנה שאומרת שאת אות הקריאה בסוף השידור ובתחילת השידור חייבים לשדר במהירות של 20 מילים לדקה ומטה. זאת אומרת, גם אם אתה משדר את כל הקשר שלך במהירות של 30 מילים לדקה, אתה יורד למהירות של 20 ומטה מילים לדקה, כאשר אתה משדר את אות הקריאה שלך. כדי שכל מקום בעולם, גם חובים שהם לא מנוסים מי יודע מה, יזהו מי אתה. כי הבחינה היא לחמש מילים בדקה ושתים עשרה? כי הבחינה לדרגה ב' הייתה פה חמש מילים בדקה. כן, אבל אחר כך כשאתה מתאמן, המהירות שלך בלאו הכי עולה, אז אתה מתחיל גם לשדר במהירויות מאוד מאוד גבוהות. ואתה מעוניין ש... או שאתה צריך שגם אחרים ידעו מי משדר, כן? אוקיי. אז זה לא מופיע אצלכם בספר, אז תרשום. עכשיו בואו תסתכלו למשל ב-506. בנוסף ל-Q-קודים, בנוסף ל-Q-קודים, יש לנו קיצורים. קיצורים עוד פעם יועדים במקור לשידור מורס, כדי שלא צריך לשדר מילים ארוכות או משפטים ארוכים. יש כמות לא גדולה, אבל כאן זה הגיוני. בסדר? אז תסתכלו 506, אחת השאלות שהופיעו באחד המבחנים, אתה צריך לשדר, שואלים לך מה פירוש הקיצורים האלה. אז מה יש לנו? WB למשל. WB זה word before. זאת אומרת, נניח שמעת איזשהו קשר ששלחו לך, ופספסת באיזשהו מקום. אז אתה אומר, אתה יודע מה? תחזור בבקשה לפני WB, המילה ג'רוזלם. אז הוא יודע שהוא יחזור על השידור מהמילה ג'רוז, אחת לפני מילה ג'רוז לפני המילה, ויש גם את ה-word after. אתה זוכר את המשפט שאמרת בדיוק?
אז אתה רעיון, מה זה משנה, כן? אבל אתה מבין שהוא לא הבין, כן. היה לו רע שלא יודע מה קרה לפני שהוא שידר את המילה ג'רוזן, מג'רוזן פתאום אתה כן קולה. כן, כי מישהו לפני זה יפרה. PSE, זה קיצור של פליס. NW, זה עכשיו, now. CS, זה call sign, עוד קריאה. כן, אני חוזר על זה מהר, כי יהיה לכם את זה בספר, כן? ו-ADS זה אקטובר. עוד פעם, תראו איזה כתוב, זה כתוב בקיצור. מי שמתעסק במחשבים, מכיר את הדברים האלה, שגם במחשבים, אנחנו כבר די מהר למדנו, לעשות כל מיני קיצורים, ובין השאר כל מיני גם ציורים. אדם מחייך, אדם בוכה, כן? במקום לשדר משפט שרוצה להביע את זה. טוב. רבותיי, בואו נעשה ככה. לפני שאנחנו מסיימים היום, אני אתן לכם את העמודים שאני מבקש שתעברו בספר, כאשר מה שאני מבקש זה לענות פה על השאלות בהתאם לעמודים שאני עומד להראות. אנחנו רוצים לרוץ קדימה, ולכן תקראו, תכינו את זה, ותביאו לי לפעם הבאה את השאלות שנתקלתם בבעיה, שלא הבנתם, או משהו שאתם רוצים לחדד, ואנחנו נענה על זה. אז ככה. אותות קריאה, נרשמתי שם, הנה. אז כאן זה שייך לפרק של אות קריאה. עד עמוד 271. סודיות הקשר, 263, 266. כל דבר כזה הוא קצר, ולעניין בסך הכל איזה חלקיק של עמוד. RST ו-Q קודים, יש לנו 273 עד 276 ו-278 עד 280. שימו לב, יש כמה פרקים שאנחנו לא נלמד, כי אין בהם צורך. אמנם דרכים קטנים, אבל לפעמים מאוד מטרידים, כי זה דורש עוד פעם לימוד בעל פה ואין בזה בדיוק צור. יומן תחנה נמצא בעמוד 277 ונמצא גם ב-294 עד 296. קיצורים, נמשיך פה, קיו קודים. יש לנו 271 אמרנו, עד 276, כשבתוך זה יש עמודים של הסבר, ושני עמודים בלבד הם הקיו קודים שצריכים עוד בעל פה. תשימו לב, יש שם כוכביות באיזשהו מקום, לאורך כל הספר, אז להתייחס להערה שרשומה בחלק התחתון בדף, כי לפעמים יש יותר ממה שצריך. אז לצורך לימוד צריך רק את המסומנים. עכשיו, אלה הדברים שדיברנו היום, אבל מה שאני אבקש זה נא לקרוא את נושא ההפרעות, שזה 293, 294, 296, 298. אלה חומרים שיש לכם, זה זמינים בתוך הספר, ואין בעיה עם זה. חומרים שהם לא כל כך זמינים, אנחנו נדבר על זה פעם הבאה, ואלה יהיו דברים, כמו ממסרים, לוויינים, תקשורת ספרתית וכך הלאה, שזה לא מופיע בספר, ואת זה אני אתן לכם את זה כאן במסגרת השיעור הבא. אולי רק הערה אחת ביחס לעמודים שאני פוסח עליהם. ישנם עמודים, ואני אגלה לכם פה, לא סוד, כן, של כל מיני סימנים, עוד פעם, אתה צריך ללמוד בעל פה, אבל לא תלמד, כי אני משחרר אותך מזה, לכל סוג של אפלון. ברגע זה אתם לא יודעים בדיוק מה זה אפלון, אבל בוא נאמר, מור זה סוג אחד של אפלון, דיבור זה סוג אחר של דיבור, שידור דיגיטלי כזה סוג אחר של... יש רצף של מספרים ש... מציינים את הסוג הזה, סימנים ואותיות ו... הדברים האלה, הצלחנו איכשהו להעלים אותם בעשור האחרון. לפני כן זה היה מופיע בבחינות. כמו ש-CW זה מורס? לא, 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 כמו A3J. כן.
F1, הדברים האלה נעלמו, יצרנו להם אותם כל עוד, הם היו קיימים כל עוד היה מישהו במשרד התקשורת שכתב על זה מאמר. אני אומר לכם חד וחלק, כן, הוא היה באיזשהו כנס בחו"ל, חזר עם הדברים האלה, כתב מאמר והוא התחיל לשאול את השאלות האלה. אני מדבר על אלון ברסלע, אם מישהו שמע את השם הזה, יצא לי גמלאות לפני כ10 שנים, ואז הצלחנו להשכיח את הדבר הזה. מי צריך לרוק איתם כדי שנוריד עוד כמה דברים? אז זה מופיע אצלכם בספר, זה מופיע בספר כי את הספר כתבנו בשנת 80 ומשהו, ולכן בוא נאמר, אנחנו לא בוחנים את הדברים האלה, אף על פי שכדאי לדעת, כי כשאתה הולך לרכוש מכשיר, כדאי לדעת באיזה שיטות שקוראים. במפרט של המכשיר, הדברים האלה מופיעים בספי הסימונים האלה. אז לפחות לדפדף לקרוא את זה במהירות, כדי שפעם הבאה שנתקל את זה במפרט, תאמר, רגע, אני יודע מה זה, אני הולך לספר ואני אסתכל מה זה. לדעת שזה קיים. למבחן, אתם משוחררים מזה. ויש עוד איזשהו פרק או שניים, שאני אגיד לכם, אני אסביר לכם מה הסיבות שאנחנו לא עוברים אליהם, אף פי שזה נמצא בספר. בסדר? הקרינה נמצא? מה זה קרינה? שיבושים בגלל קרינה. יש לזה איזה עמודים, אני לא זוכר באיזה חלק. אני חושב שאתה מדבר על הפרעות. כן. ששמים את הפילטרים וכך הלאה? כן. כן, זה נמצא. כן. טוב, אז שיהיה לכם שבוע טוב, אנחנו נפגש בשבוע.